כיבוד הורים זה ערך שהרבה אנשים בעולם מקבלים אותו, מאמינים בו, חושבים אותו לחשוב. נזכור שאצלנו הוא מופיע בתורה בעשרת הדיברות, והנושא הזה ביהדות הוא הרבה יותר משמעותי מאשר כסתם ערך ארטילאי עם הרגשה טובה שצריך לכבד הורים. ביהדות יש גם חלקים רעיוניים מאחורי העניין הזה וחלקים פרקטיים, שזה הדבר החשוב ביותר, איך מכבדים הורים. עכשיו צריך לדעת שהנושא הזה לא קשור דווקא לאנשים ש... בדרך כלל אנשים באים ואומרים, כן, חבל שהילדים שלא פה, שילמדו, לכבד... שילמדו לכבד אותי. לא לכולם יש ילדים, unfortunately, אבל לכולם יש הורים. וצריך לדעת שכיבוד הורים זה, זה מצווה שנוהגת הן בחייהם של ההורים והן לאחרים אותם. כך שזה רלוונטי לכולם. אז בואו ננסה טיפה, נראה כמה יתאפשר לנו היום, לנגוע בנושא הזה וללמוד אותו מזווית ראיית היהדות. אז ככה, המקום הראשון בתורה שבעצם הדבר הזה מופיע זה בעשרת הדיברות. אז כך כתוב שם בעשרת הדיברות, כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך על האדמה אשר השם אלוהיך נותן לך. כבד את אביך ואת אמך, זה הדיבר החמישי בעשרת הדיברות. ואחד הדברים שאנשים רבים לא יודעים זה שחוץ ממצווה לכבד את ההורים, יש מצווה נוספת בתורה שקשורה להורים, ליחס של הילדים להורים, וזה נקרא מורה אב ואם. חוץ מכבוד כיבוד אב ואם, יש מורה אב ואם. אז בואו רגע נראה את המקור לעניין של מורה אב ואם, אחרי זה נלמד את ההבחנות, מה ההבדל בין כבוד לבין מורה. אז זה מופיע, כבד את אביך ואת אמך מופיע לראשונה בספר שמות פרק כ', זה חוזר על עצמו בספר דברים בעשרת הדיברות שם. אבל העניין של מורה אב ואם מופיע בתורה בספר ויקרא, פרשת קדושים, נראה, תחילת הפרשה. וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל כל עדת בני ישראל ואמרת עליהם קדושים תהיו. כי קדוש אני השם אלוהיכם. ועכשיו כתוב כאן, איש אמו ואביו תיראו, ואת שבתותיי תשמורו, אני השם אלוהיכם. הציווי פה, זו מצווה נוספת, צריך לדעת, יש לנו תרי"ג מצוות, זה שתי מצוות מתוך תרי"ג המצוות. זה לא כלול באותו אחד. יש כיבוד הורים ויש מורא הורים. עכשיו, אחד מהדברים שצריך לשים לב להם פה, זה שכאן, לגבי כיבוד הורים, כתוב קודם האב ואחרי זה האם. כבד את אביך ואת אמך, ואילו לגבי מורה, הסדר הוא הפוך. איש אמו ואביו תיראו. והדבר הוא לא מקרי. הגמרא אומרת, ואני אראה לכם אחרי זה את הדברים ברמב"ם, בהלכה, שהתורה מדגישה, הקדוש ברוך הוא אומר לנו בתורה, שכבודם של האב והאם שקול. אין מישהו יותר מכובד מהאחר. והוא הדין מוראם. מוראם שקול, זאת אומרת, מבחינתנו שניהם הם באותו מצב, זה לא שאחד הוא יותר מהשני, האב והאם. והועיל, ובטבע האדם, הוא נוטה לכבד את אמו יותר מאשר את אביו, לכן התורה מדגישה, כבד את אביך ואת אמך, כלומר, כשם שבאופן טבעי אתה מכבד את אמך, כבד את אביך. הועיל והאדם נוטה, באופן עקרוני, להיות ירא מאביו יותר מאמו, אז התורה רוצה לומר לנו שלירא מן האם זה כמו לירא מן האב, לכן התורה הקדימה את יראת האם ליראת האב. בסדר? אבל לומר ששניהם שקולים. עכשיו צריך לשאול פה כמה וכמה שאלות. ראשית, מה המשמעות של הציווי הזה? למה צריך לכבד הורים? זו שאלה שנשמעת פרובוקטיבית כי כאילו התשובה מובנת מאליה, אבל זה לא כל כך פשוט. למה צריך לכבד הורים? באופן עקרוני צריך לכבד כל אדם. אבל להורים שלנו כאילו יש לנו יותר מחויבות לכבד אותם. והשאלה היא למה? אז התשובה הפשוטה, הם גידלו אותנו, הם השקיעו בנו, נכון? אז מצד הכרת הטוב צריך לתת להם כבוד, להירא מהם, לשים אותם במעמד מסוים. אם זאת הסיבה, אז יכולות להיות עם זה כמה וכמה בעיות. כל זה טוב בהורים נורמליים, סטנדרטיים, שפויים, אבל יש לצערנו גם חריגים, ובדורות האחרונים הם הולכים ומתרבים, של הורים לא אחראיים, של הורים שאפילו מתנהגים לילדים שלהם, לא רק שהם לא מגדלים אותם בצורה אחראית, הם גורמים להם גם נזקים. נזקים רעיוניים, נזקים נפשיים, במקרים קיצוניים זה abuse, וזה יכול להיות
physical abuse or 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 emotional abuse ומה קורה עם הורים כאלה? אם באמת כל העניין זה הכרת הטוב כי הם השקיעו בנו ועשו לנו טוב, מה קורה עם הורים שלא עשו לנו טוב במידה חלילה וקרה דבר כזה? האם אז אנחנו לא צריכים לכבד אותם? איך צריך להתייחס אליהם? מה דעתכם? למה צריך לכבד הורים? זה לומדים מתוך זה, לכבד את השם. כי להורים אפשר להתייחס אליהם, אנחנו זה כאילו עומדים בפניהם. השם זה יותר משהו יותר... אבל יש מצוות, יש מצוות בתורה מפורשות ביחס לכבוד השם. כבד את השם מעונך, את השם אלוקיך תירה. לא צריך את, לא צריך את דיני ההורים כדי לכבד את השם. זה, אפילו בלי הורים, היינו צריכים לכבד ולא הורים. אבל אתה יודע מה, יש פה עניין מאוד מעניין שאני חושב שעולה מהדברים שאתה אמרת. בואו נסתכל רגע שוב על עשרת הדיברות. יכולים לראות פה שיש 10 ציוויים, 10 ציוויים. 5 מהם על הלוח הימני ו5 מהם על הלוח השמאלי, נכון? אם אני מתבונן בלוח השמאלי, נוכל לראות שכל המצוות שמה הן מצוות שלא תעשה. אבל הן עוסקות בבן אדם לחברו. המצוות בטור הימני מתחילות בבן אדם למקום. אנוכי השם לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא תישא את שם השם לא כחלשיו, זוכר אותי מה שמעת לקדשו. ועד פעם נראה שהחריג היחיד זה כבד את אביך ואת אמך, כי לכאורה זה לא בן אדם למקום, אלא בן אדם לבין בני אדם אחרים. אז שני דברים, קודם כל, זה לא מופיע בטור הזה, לא בגלל שלא היה מקום ומבחינה סימטרית זה לא מסתדר. מכיוון שמצוות כיבוד אב ואם היא איננה מצווה שבן אדם לחברו. היא מצווה שבן אדם למקום. ההורים שלנו הם לא חברים שלנו. אני יודע שיש נטייה כזאת של ההורים לבוא ולהיות כאילו חברים של הילדים. א', זה לא נכון, חושב שזה מזיק מאוד. נסביר את זה עוד מעט. אבל בכל מקרה, ברור שמדין תורה, הורינו הם אינם חברינו. ולכן זה לא מצווה שבן אדם לחברו, זו מצווה שבן אדם למקום. ננסה להבין את הדבר הזה טיפה יותר לעומק. לפי מדין תורה, החיוב שלנו לכבד הורים ולירוא מפניהם, וזה שני דברים שונים כמו שאמרתי, וצריך להגדיר כל אחד מהם מה פירוש כבוד, מה פירוש מורה. הציווי הזה הוא ציווי ללא תנאים. זה לא תלוי בשום דבר. גם אם ההורים היו הורים לא טובים, הורים לא חכמים, הורים אפילו אכזריים והורים מתעללים, החיוב על הילדים לכבד אותם הוא מוחלט, הוא לא תלוי בשום תנאים. גם אם ההורים עשו דברים מאוד מאוד רעים לילדים, ואנחנו נראה דוגמאות בהמשך, אנחנו חייבים לכבד אותם. והשאלה היא למה, ממה נובע העניין הזה? אז כדי להבין את הדברים שוב, קצת לעומק, בואו ננסה להבין את המושגים בכלל. מה פירוש כבוד? מה פירוש המילה כבוד בכלל? יצא לנו, אני מניח, לדבר על זה בהקשרים אחרים, אבל בואו נחזור על זה כאן כדי להבין טוב את העניין. השורש של המילה כבוד זה אותיות כף, בית ודלת, שמשמעותם בעצם חשיבות, כבד. כבד, בעולם הפיזי, אז יש דברים קלים ויש דברים כבדים. משקל של טונה מול משקל של 2 גרם. אז זה כבד מול קל, כן? במושגים האבסטרקטיים קצת, אנחנו מדברים על דברים בעלי ערך, בעלי חשיבות, במושגים האלה, קל, קל ערך או כבד משקל. למשל, כשאני אומר, אני יושב ודן בנושא מסוים בכובד ראש, פירוש הדבר שהנושא חשוב, אני מקדיש לו רצינות רבה. הרי אותו אדם שדן בנושא מסוים בכובד ראש, יכול אחרי לגימה של מספר כוסיות של אלכוהול, להתנהג בקלות ראש. ולא שהראש שלו נהיה כבד או קל, זה אותו משקל, אלא ההתייחסות לדבר. הדבר החשוב בעל ערך, מתייחסים אליו בכובד ראש. אז יש דברים קלי ערך ויש דברים בעלי משקל כבד, לא משקל פיזי, חשיבות. ולכן, בעצם באופן עקרוני, המושג שנקרא כבוד, עניינו חשוב. נראה רגע משנה שלא קשורה כל כך לכאן, רק מכיוון שהיא מזכירה את המושג כבוד, ומזכירה דברים נוספים, דרך זה נוכל להבין מה זה כבוד. זה המשנה במסכת אבות בפרק ד', רבי אלעזר הכפר אומר, הקנאה והתאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. הקנאה והתאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. זאת אומרת, מדברים פה על אדם שנמצא בעולם. נמצא בעולם וטוב לו בעולם. חי טוב, אוהב את החיים, רוצה לחיות טוב, אפילו
הנסיבות ככה, המזל העיר לו פנים, והוא חי טוב בעולם. אומרים לו, תשמע, תיזהר, יש כמה דברים שאם אתה לא תיזהר מהם, אז זה יוציא אותך מהעולם. מה הם הדברים? זה שלושה סוגים של חיידקים. זה אותו, זה מין מוטציות של אותו וירוס. וקוראים להם קנאה, תאווה וכבוד. ננסה טיפה להבין אותם. ולמה הם, מה המחנה המשותף ביניהם? למעשה, המחנה המשותף ביניהם הוא חטא אדם הראשון. הרי אי אפשר, נכון, בהרצאה בלי חטא אדם הראשון. המחנה המשותף של שלושת הבאים, שלושת החיידקים האלה, החיידקים הנפשיים האלה, הרוחניים האלה. השורש שלהם זה חטא אדם הראשון. מה היה חטא אדם הראשון? בחטא אדם הראשון, הקדוש ברוך הוא אמר לאדם, תראה, בראתי אותך צריך לאכול. בלדים, אתה צריך לאכול. אז בראתי לך את כל עצי הגן, מכל עץ הגן אכול תוכל. יש לך מה שאתה צריך. עכשיו, יש עץ בתוך הגן שאתה לא צריך אותו, אל תאכל ממנו. זה היה הציווי. בא הנחש, שהוא עשית רע אחרא, כוח הרע בעולם וכו', ומשכנע את האדם שהוא צריך מה שהוא לא צריך. זה היה החטא. ומשם נובעים כל החטאים כולם, כי חטא אדם הראשון הוא החטא הראשוני בעולם. כבר הזכרנו בעבר שחטא זה נשמע חטאה, פספוס, לשים את הדברים במקום הלא נכון. מה קורה? יש לאדם נטייה לקחת יותר ממה שהוא צריך. והנטייה הזאת הורסת אותו ויכולה להוציא אותו מן העולם כפי שעוד מעט נראה. עד היום אגב, ככה זה עובד בעולם המודרני. פרסומת למשל, נכון? פרסומת שיש לנו למחביר באמצע התקשורת למיניהם. מה העניינה של הפרסומת? אותו דבר בדיוק. לשכנע אותך שאתה צריך מה שאתה לא צריך. והם עושים את זה ובהצלחה רבה, ובצורה כזאת, גוררים את כל האנשים למין הבנה שיש להם צורך במה שבאמת אין להם בו צורך, שהרי עוד לפני שיצא המוצר ההוא, חיו לא רע בעולם, אפילו כנראה יותר טוב מאשר עם כל הסטרס של המוצרים החדשים. בכל מקרה, יש שלושה חיידקים, ראשי בית אב, כלומר, נדמה את זה לדרקון שיש לו שלושה ראשים. שלושת הראשים של הדרקון הזה הם הקנאה והתאווה והכבוד. מה המכנה המשותף שלהם ובמה הם מתאפיינים? מה זה קנאה? קנאה זה ככה. יש לי מספיק, אבל למה שלך יהיה יותר? זאת אומרת, אתה נמצא כאן ויש לך יותר וזה יוצר אצלי הרגשה שקרית, פיקטיבית לגמרי, שחסר לי. שהרי אם לא היית פה ולא היה לך יותר, הייתי מאושר, הכל היה בסדר. אבל מכיוון שאתה כאן ויש לך יותר, אז אני מרגיש שחסר לי. וזה שקר, כי זה לא נכון, שאם לא היית פה, לא היה חסר לי. אבל הקנאי לא יודע את זה. הקנאי בטוח שחסר לו. בטוח שחסר לו, כלומר, הוא רוצה לקחת יותר ממה שהוא צריך. וקנאה זה דבר נורא, זה דבר רע מאוד. מכיוון שקנאה בדרך כלל, יש קנאות מסוימות, קנאות מסוימות שהן קנאות חיוביות. אבל רוב הקנאות הן קנאות מאוד הרסניות, מאוד נגטיביות ומאוד הרסניות. קנאה מביאה לה לשנאה, למלחמה, לקטטה, לרצח, למה שאתם לא... לכל הדברים הרעים בעולם יכולה להביא קנאה. יש קנאה אחת חיובית. קנאת סופרים תרבה חוכמה. כשאתה רואה מישהו שהצליח ואתה יודע שיש לך כישורים כמוהו, והנה הוא למד והשקיע והגיע, ואתה מקנא בו, אז הקנאה הזאת מה מובילה? אותך, זה מדרבן אותך ללמוד יותר. אז הקנאה שהתוצאה שלה היא קונסטרוקטיבית, היא לא דיסטרקטיבית. רוב הקנאות הן הפוכות לגמרי. הן קנאות שיש לך ואני לא רוצה שיהיה לך. כי אם יהיה לך, אתה תהיה יותר ממני ואני לא רוצה שיהיה לך יותר ממני ולכן אני הולך להרוס אותך. זה הרעיון של הקנאה הנגטיבית. בכל מקרה זה ראש אחד של הדרקון, הקנאה. התאווה. תאווה זה הרצון לקחת יותר ממה שצריך. אוכל. לא לאכול את מה שבריא, לאכול את מה שטעים. או לא לאכול כמות מסוימת, אלא לאכול הרבה יותר מזה. זה תאווה, וזה אוכל. יש הרי תאוות שונות בצרכים שונים של האדם. תאווה זה לא טוב, כי התאווה באוכל, למשל, זה מאוד ברור. אני נותן את זה רק בתור בניין אב לכל התאוות האחרות, ותבינו את העיקרון. יש לנו תאווה לאכול דברים טעימים גם אם הם לא בריאים, ועל פניו אפשר היה להגיד, טוב, אוקיי, אבל הבעיה היא שכשאתה אוכל דברים לא בריאים לאורך זמן, לא בריאים וטעימים לאורך זמן, אתה הורס לעצמך את הסיסטם. זאת אומרת, זה לא דבר שהוא סתם, זה דבר נגטיבי. ויש לאדם משיכה אליו, ורוב האנשים נופלים ברשת הזאת ומתאבים מעבר למה שהם צריכים, וכתוצאה מזה משלמים מחיר יותר מאוחר.
אבל זה לא רק באוכל, זה גם בכל התאוות האחרות. אז זה אותו עיקרון, לקחת מה שאתה לא צריך. כבוד. עכשיו אני מגיע לדבר שבגללו עליו אנחנו מדברים. כבוד. מה זה כבוד? בכבוד יש בעיה. אף אחד לא אוהב אנשים שהם רודפי כבוד. מי שרודף אחרי הכבוד, הכבוד בורח ממנו. אנשים בזים לאדם שתובע הכבוד. עכשיו, צריך להבין למה. יש פה איזה זיהוי של משהו שגוי, משהו לא נכון. בואו ניקח בן אדם מכובד, באמת מכובד. לא יודע. חשוב, אדם חשוב. אם הוא יתבע את הכבוד כתביעה, אנחנו נבוז לו. אנחנו נרגיש שמשהו לא נכון פה. ומה לא נכון? כי תראו, למה מכבדים אנשים? בשם כל מיני דברים. יש אנשים שמכבדים אותם כי הם עשירים. יש אנשים שמכבדים אותם כי הם יפים, או כי הם מצליחים, או כי הם חכמים. אז בא אחד כזה, נגיד חכם, ואומר, תראו, אני חכם, תכבדו אותי. לא, אני חכם, זכיתי בפרס נובל, ואני... יש חכם להגיד דבר כזה. אבל יש אנשים חכמים שיש להם, הם חכמים בנושא מסוים, והם אין להם טקט, או אין להם יכולות. זה כבר, צריך להבין את זה. לא כל מי שחכם, אז בכל דבר הוא מושלם. יש אנשים שהם פרופשיונלס בנושא מסוים, אבל בנושא אחר לגמרי או סטנדרטים או פחות מזה אפילו. וזה בהחלט יכול לקרות. בואו ניקח אדם חכם שכל העולם מכיר בחוכמתו. אני יודע מה, מין איינשטיין כזה. כולם מכירים בחוכמתו. אם הוא יבוא עכשיו ויתבע שיכבדו אותו, הבו גודל, אתם לא מספיק מכבדים אותי. גם אם נכבד אותו, כי לא יודע, אנחנו לא רוצים, הוא הבוס שלנו במקרה, ואנחנו לא רוצים סנקציות שהוא יוריד לנו במשכורת או יפטר אותנו, נכבד אותו כלפי חוץ, אבל נבוז לו בליבנו. מדוע? אנחנו מזהים פה שקר. ומהו השקר? הרי הבן אדם חכם, למה לא לכבד אותו בשל חוכמתו? התשובה. אדם שתובע את החוכמה לעצמו הוא שקרן. מדוע? כי האדם החכם ביותר בעולם לא ברא את המוח של עצמו. הוא קיבל אותו בתור מתנה, נתון. הוא לא בנה את ה-IQ שלו, הוא קיבל את זה. נכון? אם הוא קיבל את זה, אז עכשיו צריך לברר מי נתן לו את זה, ולשים אותו במקומו כבמקרה הטוב שותף. לא אונר, אלא שותף. ולא השותף הבכיר, אלא השותף הזעיר. מכיוון שהוא קיבל פה מתנה מדהימה, מה הוא עשה לכל היותר? קיבל את הפוטנציאל ומימש אותו. ואתם יודעים מה? גם את אפשרויות המימוש מישהו נתן לו. מי זה המישהו? מי נתן לו את החוכמה? מי נתן לו את הכישורים, את ה-IQ הספציפי הזה, את החוכמה הזאת? בורא עולם. עכשיו שהוא בא ואומר, אני חכם, תכבדו אותי, איפה השקר כאן? הוא כאילו רוצה את כל הקרדיט לעצמו. בזמן שבמקרה הטוב מגיע לו קרדיט מאוד קטן, יחסית. וזה השקר. ולכן ברגע שהוא יתבע כבוד, אנחנו נבוז לו. כי כבוד, מה זה כבוד? כבוד זה אני חשוב. תכבדו אותי כי אני חשוב. אז ככה. מה עושה דבר לחשוב יותר מדברים אחרים? אני אומר, יש פה כמה דברים. זה חשוב וכל אלה פחות חשובים. מה, המושג חשיבות הוא מושג שצריך איזה נקודת מוצא. הוא צריך להתייחס למשהו. אז אני אגיד לכם מה הכלל. הכלל הוא כזה. אם יש לך הרבה מאוד דברים שקיומם תלוי בדבר מסוים, אז ביחס לדבר מסוים הזה הם פחות חשובים, כי הם תלויים בו. כלומר, כל דבר שתלויים בו הרבה מאוד דברים הוא חשוב ביחס אליהם. עכשיו, זה עושה הרבה דברים בעולם לחשובים. מהו הדבר הכי חשוב בעולם? בורא העולם. כי כל העולם תלוי בו, הוא ברא אותו. ולכן, אנחנו אומרים בספר תהילים משפט מאוד מפורסם, אתם בטח מכירים את זה, שנייה. שאו שערים ראשיכם וינסו פתחי עולם, ויבוא מלך הכבוד. מלך הכבוד. מי זה מלך הכבוד? השם איזוז וגיבור, השם גיבור מלחמה. שאו שערים ראשיכם ועשו פתחי עולם, ויבוא מלך הכבוד. מי הוא זה מלך הכבוד? השם צבאות ומלך הכבוד צבא. ולכן הכבוד האולטימטיבי מגיע רק למי שכל הבריאה כולה תלויה בו. בורא עולם. כי כבוד, כמו שאמרנו, זה חשוב. בואו נראה עוד פעם. כבוד, השורש זה אותיות כ' ב' וד'. אמרנו שאנחנו משתמשים במושגים האלה בעולם החומר על דבר כבד ודבר קל, אבל ברמה העיונית, האבסטרקטית, אנחנו מדברים על דברים בעלי ערך, שדנים בהם בכובד ראש, או דברים פעוטי ערך, שדנים בהם בקלות ראש.
השורש של המילה כבד משמעותו בעצם חשוב. חשוב. וכמו שאמרנו, הדבר החשוב ביותר בעולם זה בורא העולם. לא בעולם, אלא הדבר החשוב במציאות. זה בורא העולם שיצר את המציאות. עכשיו, מה שקורה זה ככה. בורא העולם שיצר את המציאות וכל המציאות כולה תלויה בו, מצווה אותנו בתורה שהוא נתן לנו, ציווי, והוא אומר, תראו, יש עוד דבר חשוב בעולם, חוץ ממנו, בשבילכם. וזה ההורים שלכם. שהוא אומר בעשרת הדיברות, אחרי אנוכי השם, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא, זה שמור את יום השבת לקדשו, זכור את יום השבת לקדשו, ואז הוא מגיע לכיבוד הורים ואומר, תראו, חוץ ממני, שאני מלך הכבוד, אני מצווה אתכם לכבד את ההורים שלכם. כבד את אביך ואת אמך. לפי העיקרון שעליו, שאותו הצבנו, זה די ברור. מדוע? מכיוון שכמו שאמרנו, דבר חשוב או דבר מכובד הוא דבר שדברים תלויים בו. ומה שתלוי בו צריך לכבד אותו. נכון? ובכן, קיומנו שלנו תלוי בהורינו. בלעדיהם לא היינו מגיעים לעולם. לכן אנחנו תלויים בהם. לכן הם חשובים יותר. זאת אומרת, העיקרון הזה. עכשיו, הגמרא אומרת שכדי שיגיע האדם לעולם צריכים שלושה גורמים. שלושה שותפים הם באדם, זה גמרא במפורסמת במסכת קידושין בדף למד. שלושה שותפים הם באדם, הקדוש ברוך הוא ואביו ואמו. אם אחד מהשותפים האלה לא יהיו, לא יהיה אפשרות שיהיה פה האדם הזה. בלי אמא אי אפשר להיוולד, ובלי אבא אי אפשר שהאמא תיכנס להיריון. ובלי האלוקים שייתן את הנשמה, לא יעזור מה שייתנו אבא והאמא. כי האב והאם תורמים את ה-DNA שמרכיב את גופנו, כן? זה ה... אבל הנשמה ניתנת מבורא עולם. ולכן קורה פה דבר מאוד מעניין. אומר הקדוש ברוך הוא, תראו, מבחינה כל אחד ואחד מכם, ישנם שלושה שותפים שמבחינתכם הם שווי ערך. שהרי בלי אחד מהם לא יכולתם להגיע לעולם. והם האב והאם ואני, והקדוש ברוך הוא, כך הוא אומר. עכשיו צריך להבין, שיש פה שלושה פרטנרים, במוצר, בפרודוקט הספציפי הזה, אין כמובן השוואה, יכולת להשוות בין שלושת השותפים, שהרי האלוקים ברא גם את האבא ואת האמא שלנו, והם חלילה לא ברו אותו. ולכן ביחס ביניהם כפרטנרים, ברור לגמרי שהאלוקים נעליהם. אבל מבחינתנו זה שליש, שליש, שליש. באותה מידה. ולכן אנחנו מחויבים לכבד את הורינו כשם שאנחנו מחויבים לכבד את אלוקים. אנחנו מחויבים לראו. ראשון מורה מאלוקינו, כמו מהורינו, כשם שאנחנו יראים מן הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא הקיש את כבודם לכבודו ואת מוראם למוראו. עכשיו בואו נוסיף רק עוד דבר אחד. למה צריך לכבד אותם? כי אנחנו תלויים בהם. מה זאת אומרת שאנחנו תלויים בהם? הקיום שלנו, החיים שלנו, הקיום שלנו, לא היה אפשרי בלעדינו. ולכל אחד מאיתנו חשוב הקיום שלו. הדבר הכי חשוב לאדם בעולם זה עצם הקיום של עצמו. ולכן, הואיל ואת הדבר הכי חשוב לך קיבלת מההורים שלך ומאלוקים, אתה צריך לכבד אותם. עכשיו, מה זה אומר? איך מכבדים הורים? צריך לדעת שמדובר באחת מהמצוות הקשות ביותר בתורה. עכשיו שם, כן. מה קורה כשאדם מתבגר והוא לא צריך את ההורים שלו? המצוות כיבוד הורים היא לא לילדים קטנים. היא לכל אדם מגיל 0 עד גיל 120. יש, שנייה. יש מצווה לכבד את ההורים הן בחייהם והן לאחר מותם. ולכן המצווה היא מצווה תמידית שחלה על אדם מגיל בר מצווה, בת מצווה, וקצת לפני זה מגיל חינוך, לילדים קטנים, אבל מגיל בר מצווה, בת מצווה זה מצווה עד סוף החיים. לכבד את ההורים. והסיבה לדבר כאמור, כי אנחנו בעולם בלעדיהם, והדבר הכי חשוב לנו זה הקיום שלנו, והדבר הזה תלוי בקיומם. ולכן, הכיבוד של ההורים הוא unconditional. הוא לא תלוי בתנאים מסוימים. וגם אם ההורים היו הורים רעים, אבל הם הביאו אותך לעולם רק בשביל זה אתה חייב לכבד אותם. עכשיו, השאלה היא איך מכבדים. כאמור, מדובר במצווה מאוד לא פשוטה למימוש. כי זה לא רק כותרת, זה לא רק סלוגן, זה לא רק סיסמה. זה דבר שמחייב הלכה למעשה, וזה מאוד לא פשוט. תראו עוד מעט מה זה, במה זה כרוך. עד כדי כך שאחד מן האמוראים בתלמוד, רבי יוחנן אמר, הוא אמר על עצמו שהוא מבחינה זו הוא בר מזל.
כמובן אף אחד לא רוצה את המזל שלו. מה שקרה איתו, זה שכשאימא שלו נכנסה להיריון, אבא שלו נפטר. וכשאימא שלו ילדה אותו, אימא שלו נפטרה. ולכן הוא לא ראה את ההורים שלו. והוא אומר על עצמו, אני מבחינה, כמובן להיות יתום זה דבר נורא והיום. אבל הוא אומר, מבחינה זו אני הרווחתי שאף פעם לא נכשלתי במצוות כיבוד הורים. עד כדי כך. בואו נראה רגע. ישנה מצווה נוספת בתורה. שימו לב, אם אתם זוכרים, איך מתחילה הדיבר הזה. כבד את אביך ואת אמך. למען יאריכו ימיך. שימו לב להשלכה כביכול. אם תכבד את אביך ואת אמך, אז התוצאה תהיה למען יאריכו ימיך. אריכות ימים. עכשיו אתה שואל את עצמך, האם זה עומד במבחן התוצאה, חוץ מזה שזה כתוב בתורה? זאת אומרת, במבחן המציאות, האם אנשים שמכבדים את הוריהם זוכים לאריכות ימים? בהכרח? האם זה מתמטיקה? האם אנשים שלא מכבדים את הוריהם מתים בקיצור ימים? אז על פניו זה נראה לא, אבל התורה עוברת את זה, נכון? למען יאריכון ימיך. אז בואו תראו דבר מעניין עוד פעם כדי להבין תורה. ישנה עוד מצווה אחת בתורה, שתי המצוות היחידות בתורה שכתוב, אם תעשה מה יהיה. אז כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך. על כל המצוות בתורה לא כתוב מה יהיה שכרם. אבל על שתי המצוות האלה כתוב. כבד את אביך ואת אמך, והמצווה השנייה זה מצוות שילוח הקן. אני אסביר, הנה תראו, זה כאן, בספר דברים. כי יקרא כאן ציפור לפניך, בדרך, בכל עץ או על הארץ, אפרוחים או ביצים, והאם רובצת על האפרוחים או על הביצים, לא תיקח האם על הבנים. אתה רוצה את הביצים או את האפרוחים, אל תיקח את הגוזלים או את הביצים בפני האם. מה עליך לעשות? שלח תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך. למען ייטב לך והארכת היום. כן, כן, עוד רגע. אל תיקח את האם על הבנים, כי האם תגנוב לה את הילדים, דבר זה נגנוב לה את הילדים לאמא. אז מה תעשה? תפתה אותה, תשלח אותה, תציע לה איזה פיתוי, איזה צייד במקום אחר, וכשהיא לא תהיה במקום, אז תיקח את האפרוחים ואת הביצים. אם תעשה את זה, אז תזכה לאריכות ימים. אלה שתי המצוות היחידות בתורה שעליהן כתוב אריכות ימים, אם תעשו אותם. כמובן, תראו, מי שלא רוצה את ההפוכים ואת הביצים, אין טעם ללכת ולעשות את זה. רק מי שרוצה את הגוזלים, רוצה לגדל גוזלים או להביא אותם לילדים שלו בתור משחק, או אני לא יודע מה, אז, אבל סתם ככה, אם אתה רואה, כן, ואין לך עניין לא בגוזלים ולא בביצים, אז לך הביתה. תעשה דברים אחרים. רק מי שעושה את זה, כי הוא רוצה, צריך לעשות את זה בצורה הזאת, לשלח את האם כזה שהיא לא תרגיש שגזלו ממנה את ילדיה. לא, כן. אבל מה זה השלכה לגבי בני אדם? מה זאת אומרת? מי אמר שיש השלכה לגבי בני אדם? יש צער בעלי חיים פה. לא קשור לבני אדם. והאמת היא שזה לא סוף הטעם. יש פה עניין עמוק הרבה יותר מזה. הסיבה היא לא רק כדי לחוס על רגשותיה של האם המסכנה. יש בזה יותר מזה. אבל הנה אלה שתי המצוות היחידות מתוך תרי"ג המצוות בתורה שכתוב מתן שכרם בצדם. אם תעשה כך, אז יהיה כך. עכשיו הגמרא שואלת את השאלה הבאה, האם זה עומד במבחן המציאות, במבחן ה... כן, האם זה בשטח? אז בואו תראו קטע בגמרא במסכת קידושין. הגמרא אומרת כך, זה גמרא בקידושין למתת. שכר מצווה בהי על מלאכה, שכר על מצווה בעולם הזה אי אפשר לקבל, אי אפשר לתת. למה? מכיוון שעניינה של מצווה, הזכרנו את זה בעבר כמה פעמים, אני אחזור רק על העיקרון, מצווה זה מלשון צוותא, זה מלשון חיבור, צוות. וכל המצוות כולם זה לקחת דברים פיזיקליים ולתת להם משמעות רוחנית. כשאתה לוקח דבר פיזי ונותן לו משמעות רוחנית, הפקעת אותו מהמציאות המוגבלת של המקום והזמן, של הזמניות, והכנסת אותו לקטגוריית הנצח, האינסופיות. והואיל וכך, אין אפשרות לקבל שכר במסגרת העולם הזה, שהוא עולם מוגבל, על המצווה הכי קטנה, כי כל מצווה היא חיבור למציאות נצחית שמעבר למקום ולזמן. ולכן כל העולם הזה כולו אין בו כדי לשלם על מצווה אחת קטנה. זה נקרא שכר מצווה בהי על מלאכה. לכן שכרה של המצוות שמור לעולם, לעולם הנצח, לעולם הבא. העולם הזה הוא עולם מוגבל, ולכן אי אפשר שהמוגבל יכיל את הבלתי מוגבל. עכשיו, הגמרא מביאה ברייתא, נראה, זה תניא, רבי יעקב אומר, אין לך כל מצווה ומצווה שכתובה בתורה שמתן שכרה בצידה, שאין תחיית המתים תלויה בה. אני אסביר את הטרמינולוגיה, את השפה.
הוא מייחס את רגע מצוות. ותרגע מצוות יש לנו 613 מצוות. עכשיו הוא אומר, מתוכה, מתוך ה-613 מצוות, המצוות בתורה שכתוב מתן שכרם בצדם, וכבר אמרנו, יש רק שתיים כאלה, רק שתיים כאלה, על שניהם זה אותו שכר, אריכות ימים, כן? הועיל ואי אפשר לשלם בענייני העולם הזה, כי שכר מצווה בעיה על מלאכה, לכן כדי לקבל את השכר, אפילו על שתי המצוות האלה, צריך דחיית המתים וצריך עולם הבא. זה נקרא שאין לך כל מצווה ומצווה שכתובה בתורה שמתן שכרה בצדה, שאין דחיית המתים תלויה בה. עכשיו הוא מסביר, בכיבוד אב האם כתיב, למען יאריכון ימיך ולמען ייטב לך. בשילוח הכן כתיב, למען ייטב לך והארכת הימים. עכשיו הוא שואל שאלה. הוא מביא מעשה, הרי שאמר לו אביו, אדם אמר לבנו, הרי שאמר לו אביו, עלה לבירה, בירה זה מגדל, מגדל גבוה, בניין רב קומות, עלה למגדל והבן לי גוזלות. עכשיו, אם הוא יעשה הבן את רצונו של אביו, הוא מקיים שתי מצוות בבת אחת. את מצוות כיבוד האב, כי האב רוצה את הדבר הזה, והוא גם ישלח את הכן, כי הוא יביא את הגוזלות. ועלה לבירה, עלה גבוה, ושילח את האם ונטל את הבנים. אז הוא קיים את שתי המצוות, ובחזרתו נפל ומת. אז הוא שואל, היכן תורת ימיו של זה והיכן אריכות ימיו של זה? כתוב פה, ייטב לך, ארכת הימים, אריכון ימיך, עוד מה, ייטב לך, מת. הוא קיים שתי מצוות, שהתורה אומרת, יאריכו ימיך, ייטב לך, והוא מת. זאת אומרת, התורה מודעת לזה, שאם אתה בוחן את זה במבחן המציאות, אתה לא בהכרח תראה את זה נכון, או אפילו תראה אפילו סתירות לדבר. ולכן הוא אומר, אלא, למה אני ייטב לך לעולם שכולו ארוך? ולמען יאריכון ימיך לעולם שכולו ארוך. מה זה אומר? מה זה יאריכון ימיך? כמה זה נקרא אריכות ימים? אז המושג מאוד רלטיבי, נכון? אנשים חיים בדרך כלל בין 70 ל-80 שנה, 90 שנה. אז אם מישהו יזכה לאריכות ימים, הוא כבר יהיה 110 שנה. או 120 שנה. האם 110 או 120 שנה זה ארוך? התשובה היא כן. זה ארוך ביחס לכל מי שמת לפני זה, בגיל יותר צעיר. לגבי הנצח. אבל לא כתוב פה יאריכון ימיך באופן רלטיבי. כתוב פה למען יאריכון ימיך, זאת אומרת זה מין ארוך כזה שאין ארוך ממנו. כי הדבר הכי ארוך בעולם, לא משנה כמה, תוסיף לו עוד 2 סנטימטר ואז הוא יהיה קצר יחסית לאורך החדש, נכון? לכן אריכות במובן האבסולוטי זה אריכות שהיא בלתי פוסקת. שאין לה קצבה, והאריכות כזאת זה עולם הנצח. ולכן הוא אומר, ברור הדבר, שמה שכתוב בתורה היא, אריכות ימיך ויטב לך, זה לא בעולם הזה. ואלה שתי דוגמאות שבעצם מייצרות את כל התורה כולה, את כל המצוות כולם. כל המצוות כולם, כמו שאמרנו, אין אפשרות לשלם עליהם שכר בעולם הזה, אלא איפה? רק במציאות הנצחית האינסופית, הבלתי פוסקת. טוב? עכשיו, בואו נראה, אוקיי, הנה הסיפור של רבי שם. מה אריכות ימיך בעולם הבא? מה? מה הכוונה? הרי ככה היא לנצח בעולם הבא. זה המשמעות, אריכות בלתי פוסקת. אריכות ביחס לעולם הזה, שהוא קצר. כן. זהו. אבל מתארך מעל העולם הזה. המשמעות היא כזאת, שעל ידי המצוות שאנחנו עושים בעולם הזה, אנחנו אחרי 120 לא מגיעים לנקודת האיפוס והחידלון, אלא יש לנו קיום, ולא סתם קיום של עוד קצת, אלא המון, אין סוף. וזה המשמעות של מה שהוא רוצה להגיד כאן בגמרא הזאת. אוקיי, עכשיו בואו תראו, יש סיפור שמופיע בגמרא בתלמוד ירושלמי. הקטע שראינו פה הוא קטע מהתלמוד הבבלי, במסכת קידושין. הקטע הזה נכתב, או עלה על הכתב יותר מאוחר. התלמוד הירושלמי קדם לתלמוד הבבלי בערך ב-100 שנים. בתלמוד ירושלמי כתוב כך. פעם אחת היה אלישע בן אבויה. אלישע בן אבויה היה אחד מן הארבעה שנכנסו לפרדס, והוא יצא לתרבות רעה. הוא היה בסדר גודל של רבי עקיבא, והיה רבו של רבי מאיר. פעם אחת היה אלישע בן אבויה יושב ושונה בבקעת גינוסר. בקעת גינוסר זה אזור טבריה, הכינרת. וראה אדם אחד, עלה לראש הדקל, ונטל אם על הבנים וירד משם בשלום. למחר, ראה אדם אחד שעלה לראש הדקל ונטל את הבנים ושילח את האם וירד משם, וכלשון נחש ומת. אמר,
הכתיב, שלח תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך, למען ייטב לך וארכת הימים, היכן תורתו של זה, היכן יאריכות ימיו של זה, ולא היה יודע שדרשה רבי יעקב לפנים ממנו, למען ייטב לך לעולם שכולו טוב, וארכת הימים לעולם שכולו ארוך. וזה אחד מהדברים שבגללם הוא יצא לתרבות רע. חוסר הידיעה וההבנה במשמעות של הפסוק, שלא תיתכן במשמעות הרלטיבית, אלא רק במשמעות האובייקטיבית, המוחלטת, וזה עולם הנצח. ולכן זאת לא הייתה סתירה משהו רע, רק מה? הואיל והוא כבר בחר ללכת בדרך לא טובה, הוא חיפש אקסקיוז, אז הוא מצא אקסקיוז, הוא מצא סיבה כי. רבי, אני לא מבין משהו. בעולם הנצח, בעולם הבא, כולם יחיו לנצח. אז מה זה משנה אם מישהו נסע שלו? למה אתה מניח ככה? מי אמר לך שכולם? מי שיקום בתחיית המתים. רוב האנשים בעולם בכלל אין להם חלק לעולם הבא. אלה שיש להם חלק לעולם הבא, שזה עם ישראל, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. מדבר על היהודים. רגע, אבל יש גם את הלא יהודים. זה אומר שלא באופן אוטומטי כל בן אדם יש לו חלק לעולם הבא. מדבר על יהודים. עכשיו, גם כל היהודים שיש להם חלק לעולם הבא, יש להם חלק לעולם הבא רק בגלל שם מצוות. אין סיבה אחרת להיות בעולם הבא. באופן עקרוני, באותה משנה שכתוב כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, כתוב ואלו שאין להם חלק לעולם הבא, למרות שהם יהודים. זאת אומרת, בהחלט יכול להיות מצב, זה לא עצם העובדה שהאדם הוא יהודי מקנה לו חלק בעולם הבא, אלא אם הוא שמר מצוות, אם הוא שמר רק המצוות, רק המצוות זה הצוותא, זה החיבור בין העולם הזה לעולם הבא, שמכניס אותך לשם. עכשיו, זה בדיוק מה שכתוב פה. מה זה כולם? זה לא כולם. ואתה יודע מה יותר מזה? כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, השאלה איזה חלק. וכל אחד יש לו את החלק שלו, לפי כמות ואיכות המצוות שאותם הוא עשה. ולכן זה עדיין שם בכל זאת תהיינה הבחנות. בסדר? אוקיי. עכשיו בואו תראו. אמרנו שאין אפשרות לשלם שכר על מצווה בעולם הזה. ואף על פי כן יש דבר שנקרא פירות. כלומר, בואו נראה את המשנה הזאת. משנה במסכת פאה. שנייה. אלו דברים שאדם אוכל פירותיהן בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא. מה זה פירות וקרן? זה כמו במושגים הבנקאיים, הקרן והדיבידנדים. או ה... כן. אז הקרן זה הקרן, שמת 100 אלף דולר בבנק, זהו, זה שמור. עכשיו אתה מקבל איזה ריביות. אז ככה, את הקרן עצמה אין בעולם הזה, על המצווה. יש מצוות מסוימות שיש להם דיבידנדים, יש להם ריביות, יש להם interest, כן? אלו הדברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה והקרן קיימת לו לעולם הבא. הראשון ביניהם זה כיבוד אבאים. וגמילות חסדים והבאת שלום בין אדם לחברו ותלמוד תורה כנגד כולם. אלה ארבע דברים שיש פירות בעולם הזה. זאת אומרת, יש דיבידנדים. אבל השכר על עצם המצווה לא ייתכן במסגרת העולם הזה. לא ייתכן. אוקיי. עכשיו, בואו ננסה רגע, נראה איזה סיפור מפורסם מאוד על כיבוד אבאים של לא יהודי. אני צריך לדעת, אנחנו כיהודים יש לנו את מצוות כיבוד אבאים. לגויים אין את מצוות כיבוד אבאים. זה לא אחת משבע מצוות? לא, זאת לא אחת משבע מצוות. אחת ממה? והגמרא מביאה בכל זאת סיפור מעניין על גוי אחד שכיבד את הוריו, שכיבד את אביו, ברמה מאוד קיצונית. בואו נראה. אמר רבי יהודה אמר שמואל, זה גמרא בקידושין דף למד א', אמר רבי יהודה אמר שמואל, שאלו את רבי אליעזר, רבי אליעזר הגדול, שהיה רבו של רבי עקיבא, שאלו אותו, עד היכן כיבוד אבאים? כלומר, תן לי דוגמת סף, דוגמת קצה של כיבוד אבאים ברמה הכי הכי מופלגת. אמר להם, אז אמר להם רבי אליעזר לתלמידיו, ככה, צאו וראו מה עשה עובד כוכבים אחד לאביו באשקלון. ודמה בנתינה, הוא לא היה יהודי, היה עובד כוכבים, אבל הוא קיבל את אביו. הוא היה אדם עמיד, והעסק המשפחתי שלהם היה יהלומים ואבנים יקרות. ופעם אחת ביקשו ממנו חכמים אבנים לאפוד ב-60 ריבו שכר. אחת מן האבנים לאפוד שהיה לכהן, החזה של כהן הגדול, זה היה אבנים יקרות, אחת מהאבנים עבדה. והיה צריך תחליף. עכשיו זה אבן מאוד ספציפית וצריך להשיג אותה. והמחיר שלה היה מאוד מאוד יקר. אז הם חיפשו את זה והם היו חייבים להשיג את זה והם הציעו על זה הון עתק של 60 ריבו שכר. מה זה 60 ריבו? אני לא יודע, אולי 60 אלף דולר על אבן אחת, אולי יותר מזה, הרבה כסף. ורק כאן אמרתי שזה לא היה 60 אלא 80 ריבו, ב-80 ריבו. עכשיו מה שקרה הם באו אליו, ואבא שלו בדיוק נם את מנוחת הצהריים,
והמפתח של הסייף, של הכספת, היה מתחת לכרית של אבא שלו. עכשיו, כדי לעשות את הדיל הזה, הוא היה צריך להעיר אותו. הוא לא רצה להעיר אותו בגלל הכבוד. אבא ישן, לא מפריעים לו. כן? והיה מפתח מונח מרעשותיו של אביו, ולא ציערו. אז הוא אמר להם, סליחה, אני מצטער, אני לא יכול. לא יכול עכשיו. הם לא היה להם זמן, הם הלכו, השיגו את האבן במקום אחר. בינתיים הוא הפסיד את ה-60 ריבו שכר, בגלל שהוא לא רצה לצייר את אביו. לשנה אחרת, נתן הקדוש ברוך הוא שכרו, שנולדה לו פרה אדומה בעדרו. פרה אדומה זה גם דבר מאוד מאוד נדיר. פרה אדומה זה צריך שלא יהיה, לא יהיה לו שתי שערות שחורות. אחת זה בסדר, אבל אפילו לא, אם יש שתיים זה כבר פוסל אותה. אפילו אם היא כולה ג'ינג'ית. כן? שתי שערות שחורות פוסלות את הפרה. זה מאוד נדיר. אז מה שקרה זה שנולדה לו בעדר שלו פרה אדומה. ושוב, חכמים היו צריכים פרה אדומה, איפה פרה אדומה כדי לתאר מטומאת מת. נכנסו חכמי ישראל לצור. אמר להם, וביקשו ממנו, אמרו לו, כמה אתה רוצה על זה? על הפרה אדומה. אמר להם, תראו, אני יודע שזה לא במקרה. אתם חזרתם אליי פעם שנייה, הייתם אצלי בשנה שעברה. אני הפסדתי דיל של 60,000 דולר, 60,000 ריבו, 60 ריבו שכר, בגלל שלא רציתי לצייר את אבי. אני יודע שהקדוש ברוך הוא יחזיר לי את זה בצורת הפרה האדומה הזאת. ולכן, המחיר שאני אקח, אני יודע שאני אבקש, כל מחיר, אני יודע אני בכם שאם אני אבקש מכם כל ממון שבעולם אתם נותנים לי, אלא אין אני מבקש מכם, אלא אותו ממון שהפסדתי בשביל כבוד אבא. וככה הוא קיבל את זה בחזרה. מה אנחנו לומדים מהסיפור הזה? קודם כל, רבי אליעזר מלמד כאן, עד היכן כיבוד אביהם? מהי דוגמת הסף של כיבוד אביהם? אני רוצה לחזור ולהדגיש שמצוות כיבוד אביהם היא מצווה ליהודים בלבד. אומות העולם יש להם 7 מצוות בני נוח, וכיבוד אביהם זו לא אחת מהן. דבר שני שאני רוצה להזכיר, זה שאי אפשר לקבל שכר על איזושהי מצווה בעולם הזה. כולם כיבוד אביהם. ולכן מדובר פה בגוי שקיבל שכר בעולם הזה. הוא קיבל את זה דרך הפרה אדומה. אצל יהודי זה לא היה עובד, כי פרה אדומה לא היה בכוחה. כלומר, השכר, אם הוא היה מרוויח את אותו כסף, זה עדיין לא היה השכר המדובר. בסדר? אבל בכל מקרה אנחנו לומדים פה עד היכן כיבוד אביהם. לא להעיר את אבא. עכשיו תנסו רגע לחשוב על הסיפור הזה. תנסו רגע לחשוב על הסיפור הזה. משפחה של סוחרים. האבא הוא סוחר גדול, הילדים שלו בביזנס, ומגיעים עכשיו לעשות איזה דיל מסין, מיפן. ואבא ישן. והבן אומר, סליחה, אני לא יכול לקבל אתכם עכשיו, ויש כמה סוויטות שם, הם אומרים, אתה לא יכול לקבל אותנו ללך לסוויטה השנייה, והם הולכים לסוויטה השנייה. אבא יתעורר, הבן יספר לו מה קרה. האבא יכעס עליו. יאמר לו, תגיד, אתה נורמלי? תעיר אותי, ביג דיל, אז אני אשן אחר כך, אבל אנחנו מפסידים פה כל כך הרבה כסף. עכשיו, הילד צריך לחשוב על זה קודם, הבן, גם אם הוא גדול, צריך לחשוב על זה קודם. ואף אחד מכן הוא לא צייר אותו. מכיוון שאם הוא היה ער, הוא היה ער, אבל ללכת להעיר אותו שלא ברשות, אפילו אם אחרי זה אתה חושב, זה עדיין לא בסמכותך. זה עדיין לא בסמכותך. עכשיו, אחרי שאנחנו ראינו את הדברים האלה, הנה הקטע שאמרתי לכם בהתחלה. תראו, אמר רבי יוחנן, אשרי מי שלא חמאן, אשריו של מי שלא ראה את הוריו. כלומר, מה זה אשריו? כל אחד היה מעדיף לראות את הוריו, אבל צריך להבין, לראות את הוריו זה כרוך באחריות עצומה לכבד אותם נכון. רבי יוחנן מספר את הגמרא, כי עיברתו אמו מת אביו, ילדתו מת אמו. וכן אביי, גם אביי שהיה 3 דורות אחריו. שואלת הגמרא, איני והאמר אביי אמרה לי אם, איך אתה אומר שאביי גם כן מת אמו כשילדה אותו, הרי הוא סיפר שהוא למד הרבה דברים מאמא שלו. אז הגמרא משיבה, היי מרבין תהווי, זאת לא הייתה האמא הביולוגית שלו, זאת הייתה האמא שגידלה אותו. אבל מה הוא אומר לנו כאן? שמצוות כיבוד אביהם היא כל כך חמורה בפרטיה ובדקדוקיה, שקשה מאוד לקיים אותה נכון. עד כדי כך, שאלה שכמובן לא בחרו את זה, אבל נולדו ללא הורים, הם ברי מזל. אשרי מי שלא חמה. שלא חמה זה רע. עכשיו בואו נלך לקטע ההלכתי וננסה להבין כמה הדבר הזה לא פשוט. נראה מה נספיק מזה. הרמב"ם בהלכות ממרים בפרק ו' מתייחס לכל הנושא של כיבוד הורים, והוא אומר את הדברים הבאים. כיבוד אב ואם מצוות עשה גדולה, גדולה. כלומר, הוא נותן לה פה סופרלטיב. לא על כל המצוות בתורה, הוא ככה אומר. כאן הוא אומר, זה מצוות עשה גדולה. וכן מורה אב ואם. זוכרים, אמרתי לכם, זה 2 דברים שונים. זה כבוד ומורה. עוד פעם, כיבוד אב ואם מצוות עשה גדולה וכן מורה אב ואם. למה זה כל כך גדול? שקל אותם כתוב בכבודו ובמוראו שלו. כתוב, כבד את אביך ואת אמך, וכתוב, כבד את השם מעונך. ובאביו ואמו כתיב, איש אמו ואביו תיראו.
השם אלוקי חתירה, כדרך שציווה על כבוד שמו הגדול ומוראו, כך ציווה על כבודם ומוראו. פגיעה בכבוד ההורים היא שקולה לפגיעה בכבוד השם. פגיעה במורא ההורים היא שקולה למורא, לפגיעה במורא השם. מורא, עכשיו כך, פירוש המילה מורא, בעברית כמו באנגלית, מורא זה, יש שתי רמות של מורא. יש יראת העונש ויש יראת הרוממות. יש מורא, שזה מלשון fear, פחד. ויש מורא, שזו הכוונה פה בעיקר, מלשון awe. awe, standing in awe. כלומר, וואו, זה מפעים, זה גדול, זה חזק. כן? זה המורא המדובר פה. עכשיו, הלכה בית, אנחנו נדלג על החלק הראשון שלה, נתרכז בחלק השני, כי החלק הראשון קשור לדברים שדן בהם בפרק הקודם. אוקיי. הקדים אב ואם לכבוד, והקדים אם לאב למורה, ללמדך ששניהם שווים בין למורה בין לכבוד, ונדגשנו את זה בהתחלה. כן? עכשיו, הלכה ג' הוא הולך לדין הלכה למעשה. ותראו עכשיו, זה דבר שמאוד חשוב, הרבה אנשים לא מבינים אותו ולא יודעים אותו, בואו נראה. איזו מורה שואל הרמב״ם ואיזו כבוד? מה ההגדרה של מורה ומה ההגדרה של כבוד? והוא מתחיל ממורה. מה זה מורה אבן? מורה. הוא מזכיר פה חמישה דברים. לא עומד במקומו, ולא יושב במקומו, ולא סותר את דבריו, ולא מכריע את דבריו, ולא יקרא לו בשמו, לא בחייו ולא במותו. אני אסביר. כבר הזכרנו, תזכרו קודם כל את הלכה ב'. הלכה ב' אמרה שהאב והאם שקולים לגמרי, הן לכבוד והן למורה. לכן כל מה שיאמר פה עכשיו על האב זה נכון גם לגבי האם. עכשיו, מה זה אומר מורה? מורה זה אומר, לא יושב במקומו ולא עומד במקומו. יושב במקומו הכוונה, במקום שיש לאבא או לאמא, מקום מיוחד בבית שהם יושבים נגיד בשולחן שבת. בדרך כלל האבא יושב בראש השולחן, האמא יושבת או לידו או לצידו, כלומר, אבל יש מקום קבוע לאבא ולאמא, אסור לילדים לשבת במקום הזה. לא מדובר רק על ילדים בגיל 4, 5, 7, 8, אלא גם ילדים בגיל 50 או 60 או 100. אם יש להם הורים בגיל 120, הם חייבים, החיוב פה הוא לכל החיים. לא יושבים במקום של האבא או של האמא. מה פירוש לא עומד במקומו? יושב, בסדר, יש איזה כיסא מסוים שהוא של אבא, אבל מה זה עומד? האבא עומד כל הזמן, בכל מיני מקומות, אז מה? לא תעמוד במקומו, אז אתה יכול ללכת לאף מקום, כי כל מקום אבא שלך אולי פעם עומד שם, או אמא שלך. אלא מה? לא עומד במקומו, יש מקום מסוים שצריך לעמוד בו. והמקום הזה זה בתפילה, או בבית הכנסת, או גם בבית. יש דבר שנקרא תפילת עמידה. את התפילה אנחנו אומרים בישיבה או בכל מצב אחר, אבל יש קטע בתפילה שאומרים אותו תפילת 18 בעמידה. וכתוב שאדם צריך לקבוע מקום לתפילתו. כל אדם. שיהיה לו מקום קבוע בבית הכנסת או בבית, מקום קבוע ששם הוא מתפלל. כתוב בגמרא, כל הקובע מקום לתפילתו אלוהי אברהם בעזרו. אז צריך שיהיה מקום קבוע. עכשיו, לאבא יש מקום קבוע בבית הכנסת, או לאמא בעזרת נשים, או בבית כשהם עומדים להתפלל, הילדים לא מתפלל, לא עומדים שם. לא עומדים להתפלל, כי זה המקום של אבא, המקום של האמא. אוקיי. אלה החלקים לכאורה טכניים והיותר קלים, שימו לב אבל לחלק הבא. חלק מעניין המורה זה גם לא סותר את דבריו ולא מכריע את דבריו. מה זה אומר? לא סותר את דבריו, וזה דבר שרבים לא מכירים אותו, לא יודעים בכלל שיש כזאת הלכה, וזה הלכה חשובה מאוד. אסור בשום אופן שהוא, לגבי כל נושא בעולם, גם אם אתה יודע שאבא שלך או אמא שלך טועים, בשום אופן שהוא אסור לך להגיד להם, לא נכון. אסור לגבי כל דבר בעולם, אם זה דברי תורה או דברי חולין. גם אם אתה יודע שהם טועים, לעולם אל תגיד לאבא שלך או לאמא שלך, לא נכון אתה טועה. לעולם ועד, אסור. בשום אופן שהוא. אם אתה יודע שהוא טועה והוא חושב ככה, ואתה יודע שזה דבר מסוכן, כי הוא חושב הוא הולך לטעות ולהכשיל את עצמו, תדאג בצורות אחרות להבהיר לו את זה, אבל אף פעם לעולם אל תגיד לו אם ככה קונפרנטים, לא נכון, אסור. זה נקרא לא סותר את דבריו. הדבר הבא הוא הרבה יותר חמור מזה, ולא מכריע את דבריו. מה זה? לא סותר את דבריו, אנחנו מבינים, זה חוצפה. כן? מה זה לא מכריע את דבריו? לא מכריע את דבריו זה מדהים. תארו לעצמכם, אבא ואמא, נגיד בגיל 40, שיש להם ילדים בגיל 15, 16, 20.
אבא ואמא יושבים בסלון של הבית שלהם, כשזוג חברים נכנס לבקר אותם. מגישים פיצוחים ומתחילים לדבר על סתם עניינים שבאלמה, או דברי תורה או סתם דברים, כן? ופתאום נוצר ויכוח, ואבא שלך אומר ככה, והשכן או החבר שלו אומר אחרת, ומתווכחים. אסור לך להתערב בוויכוח ולהגיד, אבא אתה צודק. לא אבא אתה טועה, זה גם אם שהשכן לא נמצא אסור להגיד. אבל אסור להגיד, אבא אתה צודק. זה נקרא לא מכריע את דבריו. למה? מכיוון שאתה לא בפוזיציה לתת לאבא שלך ציונים, או לאמא שלך, אותו דבר. זה עוד הרבה יותר חמור. זאת אומרת, הרבה יותר קיצוני. אנחנו לא היינו חושבים שזה חלק מעניין מורה. ואגב, זה לא קשור לכיבוד הורים. זה קשור למורה הורים. כל הדברים האלה זה לא כבוד, זה מורה. אז עוד פעם, מה הם הדברים שקשורים למורה הורים? לא יושב במקומו, לא עומד במקומו בתפילת 18, לא סותר את דבריו, ולא מכריע את דבריו. לומר לו, אתה צודק. הדבר הנוסף זה, שוב, לעולם ועד, בשום סיטואציה, לא קורא להורים שלהם בשמו. בשמם, בשם האבא או שם האמא, בשם הפרטי. אף פעם לא. תמיד אבא או אמא. אף פעם לא בשם הפרטי. נראה את זה שוב. איזו מורה ואיזו כבוד. מורה לא עומד במקומו ולא יושב במקומו ולא סותר את דבריו ולא מכריע את דבריו ולא יקרא לו בשמו, לא בחייו ולא במותו, אלא אומר אבא מורי. היה שם אביו או שם רבו כשם אחרים. עכשיו יש בעיה. מה קורה אם לאבא שלי קוראים בשם מסוים ויש לי חבר שקוראים לו באותו שם של אבא שלי? עכשיו אסור לי לקרוא לאבא שלי בשם שלו, נכון? אבל מגיע לחבר וזה השם שלו, מה אני עושה? אסור לי לקרוא לו בשם שלו, לחבר שלי. אני צריך לקרוא לו בשם קיצור, אני יודע, אם קוראים לו דוד, אני קורא לו דודי, אם קוראים לו יוסף, אני קורא לו יוסי. למה? כי אם אבא שלי יהיה במקום, והחברים שלי הגיעו אליי, הוא בחדר השני, ואני צועק למישהו, יוסי, ולאבא שלי קוראים יוסי, פתאום הוא לרגע יחשוב שאתה פנית אליו. אחרי זה הוא יבין מיד שדיברת עם החבר, אבל יהיה רגע של אי נעימות, אסור שהדבר הזה יקרה. זה מה שאומר כאן. היה שם אביו או שם רבו כשם אחרים משנה את שמם. אמנון רק אומר, יראה לי שאין נזהר בכך אלא בשם שהוא פלא, כלומר בשם ייחודי, נדיר. שאין הכל דשים בו, זה לא שם נפוץ. אבל השמות שקוראים בהם את העם, כגון אברהם, יצחק ויעקב, משה וכיוצא בהם בכל לשון ובכל זמן, קורא להם בהם לאחרים שלא בפניו. רק אם אבא שלו לא בסביבה. ואין בכך כלום. אתם מבינים איזה דבר זה? למה? זה שאלה טובה. אני כבר אתייחס לזה. נגמור את ההלכה הזאת קודם. אוקיי. עד כאן זה הלכות מורה. אז מוזכרו לי הלכות מורה חמישה דברים. עוד פעם אני אחזור עליהם. לא יושב במקומו, לא עומד במקומו, לא סותר את דבריו, לא מכריע את דבריו ולא קורא לו בשמו. והכוונה היא הן לאב והן לאם. מה זה כבוד? איזה הוא כבוד? מאכיל ומשקה, מלביש ומכסה, משל אב ואם. זה נקרא כבוד. כבוד זה לדאוג למחסורם שהם יראו מכובדים כבני אדם. אתה צריך לדאוג שיהיה להם מספיק אוכל, שיהיה להם את האוכל המתאים, כי לפעמים אתם יודעים, אנשים מבוגרים קצת מתעצלים ללכת למכולת, קשה להם ללכת למכולת, אז הם לפעמים לא אוכלים כמו שצריך, לא באופן מכובד. זה התפקיד של הילדים לדאוג שיהיה להם את כל מה שהם צריכים, בצורה מכובדת. שיהיה להם, או ללכת לעשות להם קניות במכולת, להאכיל אותם, להלביש אותם. לפעמים הם לא ממש באופנה וזה לא בקטע שלהם. אז אתה, זה החיוב שלך, שההורים שלך יראו מכובד מבחינת הצרכים הפיזיקליים שלהם, כלומר אוכל ושתייה ולבוש מתאים. עכשיו, צריך לעשות את זה מהכסף שלהם. זאת אומרת, אתה לא חייב להוציא מהכסף שלך. כי לפעמים קורה גם עוד פעם שהם בעצמם מזניחים את עצמם. כי יש להם כסף. והם לא חמצנים, פשוט אין להם, זה לא בראש שלהם. החיוב עליך לדאוג שההורים שלך ילבשו בצורה מכובדת ויאכלו בצורה מכובדת. עכשיו, מה קורה באמת במקרה שיש בעיה כספית? אין ממון לאב ויש ממון לבן.
אבא לא מתלבש בצורה מכובדת מכיוון שאין לו כסף. אם לבן שלו יש כסף, אז כופים אותו בזן את אביו ואימו כפי מה שהוא יכול. זאת אומרת, יש לו יותר ממה שהוא צריך לעצמו. אם זה על חשבון עצמו והילדים שלו, אז לא. אבל אם יש לו יותר, הוא חייב ללכת ולשכנע את ההורים שלו להתלבש ולהגיד להם, אני מממן את זה. הוא מוציא ומכניס ומשמשו משאר הדברים שהשמשים משמשים בהם את הרב, ועומד מפניו, כדרך שהוא עומד מפני רבו, וזאת הלכה. זה הלכה של כבוד. כשאבא נכנס הביתה ואתה עסוק במשהו, או מה? אתה לא אדיש וממשיך לעשות את מה שאתה רוצה. אתה מפסיק הכל, נעמד ומברך אותם, וולקאם. ברוכים הבאים. מכיוון שאתה לא יכול להיות אדיש, זה חלק מהכבוד. לא נכנס פה אוויר, זה אבא שלך, זה אמא שלך, תתייחס אליהם. ולכן צריך פשוט לעמוד. פשוט לעמוד. אני לא יודע, עוד פעם, פעם זה היה ככה בבתי הספר, באופן רשמי, כשהמורה הייתה נכנסת לכיתה, כולם עומדים. אנחנו צריכים לדעת שזה לא רק בית ספר, אנחנו מחנכים את הילדים גם בבית. כשאבא ואמא נכנסים הביתה, הילדים עומדים. לא סתם היי, שם מהקצה האחרון. מפסיקים את מה שהם עושים, עומדים לכבוד. למה? זאת השאלה. אוקיי. אוקיי, למה זה ככה? שימו לב, זה דבר מאוד מאוד חשוב, נכון מבחינה פסיכולוגית. אני מדבר על זה מהאספקט הפסיכולוגי, כמובן, זה דברי תורה, וזה דברים שיש להם כמובן סיבות שהרבה יותר גבוהות ממה שאנחנו יכולים לתת לזה רציו, אבל יש פה את הרציו. אני אסביר את העניין, תראו. היום יש איזו נטייה, להרוס את כל הדיסטנס, להרוס את כל המרחקים האלה, בואו כולנו סחבקים, מדברים אחד עם השני, מורים בבית ספר, נכון? קוראים למורה בשם שלו, יוסי, דוד, למורה רינה ולמורה דינה וכן הלאה, נכון? ומרגישים כיף עם זה, מרגישים סחבקים עם זה. הדבר הזה הרס את החינוך. למה? הכלל הוא אצל האדם, הואיל וכל אדם הוא בצלם אלוקים. לכל אדם יש חשיבות עצמית. בגלל החשיבות העצמית שיש לכל אדם ואדם, כל אדם חושב שהוא חשוב. ולכן, בין היתר, החשיבות שלו באה לידי הביטוי, זה שהוא רוצה להחליט לעצמו מה הוא עושה בחיים. שלא יגידו לי מה לעשות. זה נטייה טבעית אצל כל אדם, הוא רוצה להרגיש עצמאות. אנחנו רואים את זה אצל ילדים קטנים, ילד טוב, שעד עכשיו עשה כל מה שאומרים לו, פתאום בגיל 3-4 הוא עושה להורים שלו דווקא. למה? כי הוא פשוט רוצה לבטא את זה שהוא לא איזה פאפית, הוא לא איזה בובה, הוא בן אדם, יש לו את האישיות שלו. עכשיו, זה יוצר בעיה גדולה מאוד. מדוע? מכיוון שאתם יכולים לראות את זה, זה ילדים בגיל הטיפש 16, וגם ילדים קטנים באותו קטע של הדווקא הזה. מה שקורה זה שהם רוצים להרגיש שהם יכולים להחליט החלטות לבד, אבל הם מקבלים החלטות נורא מטופשות כי הם חסרי בינה. אין להם ניסיון בחיים, אין להם הרבה שכל, ועם השכל שיש להם, שהם חושבים שהוא באמת משהו, הם עושים שטויות. עכשיו, זה לא רק ילדים, זה גם מבוגרים. אם אומרים לי, תשמע, יש לך איזו שאלה, איזו בעיה, בוא תתייעץ עם מישהו. קשה לאנשים מאוד להתייעץ. למה? מה הוא מבין? אני מבין יותר טוב. אני מכיר את הסיטואציה שלי יותר טוב מכל האחרים, כל היועצים. עכשיו, זה לא נכון, כי אתה רואה את הדברים מזווית מסוימת, אתה יכול לראות... עם מי אדם יסכים להתייעץ? ממי אדם יסכים ללמוד? רק ממישהו שהוא חושב אותו שהוא יותר ממנו. רק אז. אני מוכן לשמוע עצה מפרופשיונל בנושא מסוים שאני יודע שהוא למד ואני לא למדתי. אבל אם זה דבר שאני חושב שאני והוא אותו דבר, למה שאני אקבל ממנו? שהוא יקבל ממני. זאת אומרת, כדי ללמוד ממישהו כל דבר, אתה צריך בעצמך להיות במצב שאתה יודע שהוא יותר ממך. אם אתה חושב שהוא שווה לך או פחות ממך, לעולם לא תלמד ממנו כלום. עכשיו צריך לדעת ככה. הצורה הבריאה של התפתחות של אדם, מרגע לידתו, יש לנו דבר שנקרא role models. אני רוצה להיות כמוהו. זה נכון בכל דבר. גם בביזנס, גם אצל אנשים מבוגרים, שיש להם ביזנס או תחום מסוים מקצועי,
תמיד לכל אחד מהם יש איזה מישהו שמבחינתו הוא הרול מודל. אני רוצה להצליח בביזנס כמו שהוא יצליח בביזנס. אני רוצה להיות מקצוען כמו שהוא מקצוען. אני צריך את אותה דמות לחיקוי. הצורה הבריאה והנכונה אצל ילד קטנטן זה שאבא שלו יהיה דמות הגבר האידיאלית בחייו. אני רוצה להיות כמו אבא. דמות האם צריכה להיות הדמות הנשית המדהימה בחייו. אני רוצה אישה כמו אמא שלי. או אני רוצה להיות כמו אמא שלי. אני רוצה גבר כמו אבא שלי. כך זה היה צריך להיות. ובאמת, עד גיל מסוים זה ככה. עד גיל מסוים, הילדים חושבים שאבא שלהם הוא הכי הכי בעולם. ואמא שלהם היא הכי הכי בעולם. הבעיה היא שקיים משבר מסוים בקטע הזה. כי מה קורה? ובאשמתם של ההורים ברוב המקרים, אנחנו פתאום מראים לילדים שלנו, על ידי שאנחנו מתנהגים בצורה לא אחראית ולא נכונה, שאנחנו לא כאלה מושלמים. ופתאום הילד הקטן הזה מבין שאבא שלנו לא כזה חכם, הנה הוא עושה טעויות. ואמא שלנו היא לא כזאת מושלמת, היא גם כן לפעמים מתרגזת או עושה דברים לא נכונים. ואז קורה תהליך הרסני של התרסקות הרול מודל. פתאום, לפעמים זה בא בהדרגה, לפעמים זה בא בבת אחת בגיל מסוים, פתאום כבר הוא לא מחזיק ממך בכלל שאתה האבא האידיאלי, או האיש האידיאלי, או את האמא האידיאלית, או האישה האידיאלית, הוא לא מחזיק ממך. מה אז קורה? קורה דבר מאוד מסוכן. הועיל ואי אפשר בלי רול מודל, אז מה שקורה זה שנכנסים תחליפים עכשיו, כשהוא מחפש תחליף חדש, מי זה יהיה הרול מודל שלו? אז איפה הוא מוצא את הרול מודל הזה? אצל החברים שלו, אצל שחקני קולנוע, שחקני כדורגל, אלילי זמר, אלילי זבל, כל מיני אלילים למיניהם. הם הופכים להיות הרול מודל שלו. אנחנו כמובן מדברים על הצורה הנכונה של החיים, על הצורה האחראית, שבו ההורים אמורים להיות הרול מודל של הילדים שלהם לכל החיים. אסור שיהיה משבר. וזה מחייב את ההורים, יותר מאשר את הילדים. זה מחייב אותם להתנהג בצורה כזאת שהילדים שלהם תמיד יעריצו אותם. אם זה יהיה כך, הם יצליחו לחנך את הילדים שלהם. כי ברגע שהילד מבין שאתה לא כזה, זאת אומרת, אני לא מעריך אותך, אם אני לא מעריך אותך, אני לא לומד ממך. ואז אין חינוך. וזה מה שקרה בבתי הספר. פתאום קוראים לאחד למורים בשם שלהם, לא עומדים המורים, הילדים למורים, אלא המורים לילדים. בכלל, נהיה פה, אי אפשר לקבל, אי אפשר ללמוד, ולכן אין חינוך. אנחנו חייבים לדעת שהם למעלה מאיתנו. וזה בא לידי ביטוי בכל הדברים החיצוניים האלה. לא יושבים במקום של אבא. זה כמו שלא יעלה בדעתו, אולי זה כן יעלה בדעתו, של איזשהו עיתונאי להיכנס לישיבת הממשלה ולשבת על כיסא ראש הממשלה. ולהצטלם ככה. זה לא, פסניץ', זה לא זה. לא עושים דברים כאלה. לא קוראים לנשיא בשמו. קוראים לו מיסטר פרזידנט. אפילו אם אתה לא מסכים איתו מבחינה פוליטית, יש, כי המעמד הזה עושה היררכיה, וצריך להיות, צריך שיהיה פה היררכיה, צריך שיהיה פה רול מודל. אחרת אין חינוך. אני רק מראה פה את האספקטים הפסיכולוגיים של הדבר הזה, כדי להתפתח נכון. זאת אומרת, הילדים צריכים לכבד את ההורים לא בשביל הכבוד של ההורים, אלא בשביל האופציית חינוך של הילדים עצמם. בשביל זה צריך את זה. ואגב, זה נכון בכל גיל, גם כשאתה לא צריך אותם מבחינה כלכלית, ואתה לא תלוי בהם מבחינה... זה נכון בכל סיטואציה. כאילו, ילד בן 10, שאבא שלו אומר לו, לך תוריד את הזבל, והוא באמצע המשחקים, הוא צריך לעשות את זה. ילד בן 18, 20, 28, 38, שהוא כבר מנהל ביזנס, והוא לא תלוי בהורים שלו לדמי כיס או דברים כאלה, הוא אפילו יש לו הרבה יותר כסף מהם, ואבא שלו מתקשר אליו באמצע ישיבת מנהלים, ואומר לו, תשמע, אני צריך שתסדר לי איזה סידור בבנק. זה דחוף, אתה יכול לעשות את זה עכשיו? הוא צריך להפסיק את הישיבה ולהגיד, סליחה, אני הולך פה לעשות דבר מאוד מאוד חשוב, יש לי מצוות כיבוד אומר. הוא צריך לעשות את זה. זאת אומרת, זה לא... הנחיות לגיל הרך. זה לכל החיים. לכן אמרתי, זה רלוונטי לכולם. טוב, ננסה לראות עוד כמה הלכות, נראה כמה נספיק פה. אוקיי. בהלכה הבאה, זאת אומרת, זה הלכה שאויר בו הזכיר פה את העניין של כבוד ההורים,
שגם הוא עושה את כל הדברים, הוא משמש את הוריו כשם שהמשמש משמש את הרב, ועומד מפניו כדרך שהוא עומד מפני רבו. בסדר? אני עובר עכשיו להלכות תלמוד תורה. זה הלכות ממרים, זה מדבר על כיבוד הרב. בהלכות תלמוד תורה הוא מדבר על כבוד הרב. תראו, כשם שאדם מצווה בכבוד אביו ויראתו, כך הוא מתחייב בכבוד רבו ויראתו יותר מאביו. אמרנו שהדבר המכובד ביותר במציאות זה בורא עולם. ואותו בורא עולם אומר לנו, כבד את אביך ואת אמך. עכשיו מה שצריך לדעת זה שיש עוד כל מיני דברים מכובדים בעולם. כולם קשורים לקדוש ברוך הוא. אנחנו מכירים את המשפט רצונו של אדם כבודו. נכון? אם רצונו של אדם כבודו, רצונו של הקדוש ברוך הוא בוודאי זה כבודו. ומה רצונו של הקדוש ברוך הוא? שנעשה את התורה, הוא נתן לנו תורה כדי שנעשה את התורה. ולכן, התורה זה דבר מכובד, יש דבר שנקרא כבוד התורה. אנחנו מכבדים את התורה. שמים אותה בארון יפה, בבית כנסת, מהדרים את התורה, קמים לכבודה, נכון? שפותחים את ההיכל, עומדים. התורה. הגמרא אומרת, על הבבלים באותה תקופה, כנראה במקום מסוים בבבל, הנה בבלאי טיפשאי. היהודים בבבל הם טיפשים. למה? שהם קמים מפני ספר תורה ולא קמים מפני תלמיד חכם. הם מכבדים ספר תורה, אבל אם נכנס תלמיד חכם הם לא מתייחסים אליו. ולמה הם טיפשים? כי התורה שכתובה על קלף, על אור של בהמה, היא קדושה, כי זה דבר השם. התורה שיודע תלמיד החכם היא ספר תורה חי, ספר תורה מהלך. אם הוא באמת תלמיד חכם, אם הוא לא רק יודע, אלא גם מתנהל לפי ומלמד את העם תורה, הוא נושא דבר השם. ולכן, התורה וכבוד התורה וכבוד לומדי ומלמדי התורה זה דבר חשוב. עד כדי כך שאמרנו, ההורים שלנו הביאו אותנו לעולם הזה, נתנו לנו את החיים, אנחנו חייבים לכבד אותם. המורים שלנו, כלומר הרבנים, מורי ההוראה, התורה בישראל, יותר חשובים מן ההורים. למה? כי ההורים שלנו הביאו אותנו לעולם הזה. והרבנים שלנו, מורי ההוראה, שמלמדים אותנו דרך התורה, מביאים אותנו לחיי נצח. זה מה שההלכה פה אומרת. כשם שאדם מצווה בכבוד אביו ויראתו, כך הוא חייב בכבוד רבו ויראתו יותר מאביו. שאביו מביאו לחיי העולם הזה, ורבו של עמדו חוכמה, מביאו לחיי העולם הבא. ואין לך כבוד גדול מכבוד הרב, ולא מורה ממורה הרב. אמרו חכמים, מורה רבך כמורה שמיים. לפי כך אמרו כל החולק על רבו כחולק על השכינה, שנאמר בעצותם על השם, שהם ככה התלוננו על משה ואהרון. וכל העושה מריבה עם רבו כעושה מריבה עם השכינה, שנאמר שרבו בני ישראל את השם ונקדש בם. וכל המתרעם על רבו כמתרעם על השם, שנאמר לו עלינו תלונותיכם כי אם על השם. וכל המערער אחר רבו כאילו מערער אחר השכינה, שנאמר וידבר העם באלוהים ובמשה. עכשיו זה מייצר בעיה או קונפליקט מסוים, סיטואציה מאוד מוזרה. מה קורה לאב שהיה תלמידו של בנו? אתן לכם דוגמה. נניח כאן באמריקה, בחור צעיר, למד בישיבה, נהיה תלמיד חכם גדול, התחתן, נולדו לו ילדים, היה כמה שנים עדיין בלימוד, אבל המשפחה גדלה, היה צריך לפרנס אותה, הלך לביזנס, פתח ביזנס, פרנס את המשפחה שלו בכבוד, הוא יהודי תלמיד חכם, הוא יודע ערכה של תורה, ולכן את הילדים שלו הוא לימד, הוא הכניס אותם לתלמוד תורה כדי שיהיו תלמיד החכמים וכו'. בינתיים הביזנס תפס לו המון זמן בחיים. והילדים גדלו, והוא הגיע לגיל 60, 65, 70, והחליט לצאת לפנסיה. עכשיו יש אנשים שבגיל 65, 67, 70 יוצאים לפנסיה והולכים להשתזף בפלורידה. הוא, בתור אדם בעל תוכן, אמר, אני למדתי תורה, עזבתי כי הייתי צריך ביזנס. יש ביזנס, הביזנס פועל, ברוך השם, הכל בסדר, עכשיו יש לי פנסיה, אני מסודר. אז הגיע הזמן לחזור לישיבה. הבן שלו בינתיים, הילדים שלו, אחד מהילדים שלו נהיה תלמיד חכם מאוד גדול ופתח ישיבה, והוא נהיה ראש ישיבה גדול, והישיבה הכי טובה בעיר זה הישיבה של הבן שלו. עכשיו הוא רוצה ללמוד בישיבה, הוא אומר, אני רוצה את הישיבה הכי טובה, הישיבה הכי טובה זה ישיבה של הבן שלו. אז הוא בא ללמוד בישיבה של הבן שלו. אבא בן 70, הבן שלו בן 45, ראש ישיבה, כולם מכבדים אותו, יש לו הרבה מאוד תלמידים בישיבה, כולם מכבדים אותו, ועכשיו האבא בא להיות התלמיד שלו. עכשיו מה עושים במקרה כזה? מי מכבד את מי? מצד כבוד הורים הוא חייב בכבוד אביו. מצד כבוד הרב,
האבא חייב לכבוד, כי הוא לומד ממנו תורה, באמת, הוא יותר תלמיד חכם ממנו, הוא למד יותר, הוא לומד ממנו תורה. מה עושים במקרה כזה? שימו לב להלכה הבאה. האב שהיה תלמיד בנו, אין האב עומד מפני הבן, אבל הבן עומד מפני אביו. תארו לעצמכם מצב שבו אולם בית המדרש מלא מפה לפה, מאות תלמידים. בין התלמידים נמצא שם גם האבא של ראש הישיבה. ראש הישיבה נכנס, כולם קמים, האבא לא קם. הוא לא צריך לקום. כי הבן צריך לכבד אותו, וזה לא כבוד שהאבא יקום לבן, אפילו שהוא רבו. אותו דבר, אם הרב מוסר שיעור בישיבה, ואבא שלו הגיע באיחור ונכנס. הרב מוסר את השיעור בישיבה, הוא יושב. וכל התלמידים יושבים לפניו. אבא שלו נכנס, הוא צריך לעמוד. באמצע השיעור. זה מה שכתוב כאן. ואב שהיה תלמיד בנו, אין אב עומד מפני הבן, אבל הבן עומד מפני אביו. אף על פי שהוא תלמידו, כלומר, הוא תלמידו של בנו, וחייב לכבדו בשעת ברכה, בשעת עשיית מלאכו, מסעו ומתנו ועשיית חפציו. עכשיו, אוקיי, אז זה. עכשיו, עוד דבר אחד, בלי קשר עכשיו לעניין הזה. כיצד? הנשמע בדבר אביו למקום, לא יאמר מהרוני בשביל עצמי, פיתרוני בשביל עצמי, אלא מהרוני בשביל אבא, פיתרוני בשביל אבא, וכן כל כך יוצא בזה. לעולם יכלול בכלל דבריו שהוא חושש לכבוד אביו ושמתיירא ממנו. נתאר לעצמנו אדם מכובד, נגיד ראש העיר, שיש לו אבא תלמיד חכם חשוב. אבא שלו מבקש ממנו ללכת לסדר לו עניינים טכניים, כאלה או אחרים, באיזה משרד ממשלתי. הוא צריך לבוא ולהגיד, עכשיו אבא שלו גם אדם מפורסם, רק הוא לא ראש העיר, הוא האבא של ראש העיר. הוא לא בא ואומר להם, תראו, אתם יכולים, הוא מבקש, יש שם תור של אנשים, הוא אומר, תראו, אני, יש לי עיסוקים מאוד דחופים, אני באמצע ישיבת מועצה של העיר, ובאתי לפה כי אני צריך לעשות משהו בשביל אבא. אז הוא יכול להגיד את זה, תנו לי פרוטקציה, או תסדרו לי כאילו בגלל הכבוד שלי, או הוא צריך להגיד בשביל אבא שלו. הוא צריך להזכיר את אביו. אפילו זה שקר. לא, זה לא שקר. אבא שלו, גם אם הוא אדם מאוד חשוב, אבא שלו יותר חשוב ממנו. אבא שלו יותר חשוב ממנו, כי אתה יודע מה, נגיד שהוא אדם חשוב, בלי אבא שלו הוא לא היה קיים בעולם. ולכן הוא תמיד צריך להגיד, בשביל אבא שלי, בשביל אמא שלי. הלך למכולת, אומר, אמא שלחה אותי למכולת. בגיל 50. אמא שלחה אותי למכולת, בבקשה, אם אתם יכולים ככה. זה, להזכיר שהוא חושש ומתיירא מכבוד אביו. וחייב לכבדו אפילו לאחר מותו. כיצד? היה אומר דבר שמועה מפיו, היה אומר דבר תורה מפיו. אנחנו מדברים פה עוד פעם על יהודים, שומרי תורה ומצוות, שמה שיש להם להגיד בשם אבא זה לא איזה בדיחה שאבא שלו פעם היה רגיל להגיד. אלא דברים, דברי חוכמה. כשהוא אומר דבר בשם אביו, הוא צריך להזכיר את שמו ולומר ככה. לא יאמר כך אמר אבא את השם שלו, אלא אומר כך. כך אמר אבא מורי, הרי אני כפרת משכבו. ברי דברים אמורים, בתוך 12 חודש מיום פטירתו, שלאחר מיטתו, אבל לאחר 12 חודש הוא אומר, זיכרונו לחיי העולם הבא. זאת אומרת, אף פעם לא להזכיר את אבא שלו, אם אבא שלו נפטר, לומר אבא, ולא להגיד זיכרונו לברכה. כלומר, צריך להזכיר לכם, זה דבר שרבים מקפידים בו, גם אם האבא לא היה תמיד חכם או האמא, אומרים עליהם השלום או זיכרונם לחיי העולם הבא. זה עדיין נהוג ב-12 חודש? כן, זה הלכה. אם זה בתוך 12 חודש, זה מה שצריך להגיד. כן. מי שיודע, מי שלא למד לא יודע כלום, אבל זה הלכה למעשה, זה רמב"ם הלכה למעשה. בתוך 12 חודש זה מה שאומר. הלאה, הלכה ו'. אחד האיש ואחד האישה חייבים במורה וכבוד. כלומר, גם בנים וגם בנות. אלא שהאיש יש בידו לעשות והאישה אין בידה לעשות, שהרי רשות אחרים עליה. לפיכך, אם נתגרשה ונתעמלה, נתעמלה הרי שניהם שווים. מה הוא מתכוון לומר פה? נתאר לעצמנו משפחה שיש בה 6 ילדים. יש הורים מבוגרים, 6 ילדים, 4 בנים ושתי בנות. עכשיו, ההורים מגיעים, נגיד, לאיזשהו גיל כזה שהם לא יכולים לתפקד לבד, הם צריכים תמיד סיוע. אז יש ישיבה של המשפחה, של האחים במשפחה, ההורים, בואו נחלק את זה שבוע, שבוע, שבוע אבא יהיה אצלי, שבוע איזה שבוע אבא אצלך, שבוע... עכשיו, יש 6 ילדים, צריך להתחלק על 6, על חודש וחצי, כל אחד שבוע, נכון? אם אחת מהבנות התחתנה, היא יוצאת מהסבב. היא לא יכולה להקדיש שבוע. למה? כי עכשיו היא מחויבת לבעלה ולמשפחה שלה, לילדים שלה. ולכן היא יוצאת מהסבב. כלומר, בתקופה ההיא, גברים היו אלה שמפרנסים את המשפחה.
נשים היו מחויבות לענייני הבית. ולכן, האישה לא יכולה להגיד לבעלה, סליחה, אני הולכת עכשיו להורים שלי. זה לא... לכן היא יוצאת, היא פשוט פטורה מהעניין הזה, ואז הסבב בין אלה שנשארו לא, או הבנים, או הבנות שלא נשואות. עכשיו, אם חלילה היא התגרשה או התאלמנה, אז היא חוזרת בחזרה לסבב, הרי שניים שווים. עד אחד הוא כיבוד אבאים. וכאן הוא מביא את אותה דוגמה, או דומה לאותה דוגמה של אותו דמה בנתינה באשקלון, שהיה עובד כוכבים. עד אחד כיבוד אבאים. אפילו נטלו כיס של זהובים שלו, והשליחו בפניו לים, לא יחלימם ולא יצעק בפניהם, ולא יכעוס כנגדם. בואו נסביר את זה. נתאר לעצמנו מצב, ומדובר פה על הורים שפויים בדעתם, לא על מטורפים. אנחנו חייבים לכבד אותם, אסור לנו להשמיע שום מילת ביקורת כלפיהם. אמרנו, אסור להגיד לאבא שלך או לאמא שלך, אתם לא צודקים, זה לא נכון. עכשיו אנחנו מדברים פה על דוגמאות צף, דוגמאות קצה. תראו לעצמכם בן אדם שעבד המון שנים על כסף. תרגם את הכסף הזה למטילי זהב או ליהלומים. והיהלומים נמצאים בתוך סף, בתוך קופסה. עכשיו הוא יוצא עם ההורים שלו לקרוז, ואיתם המזוודה עם היהלומים. אבא שלו או אמא שלו לוקחים את המזוודה וזורקים אותה באמצע האושן, וזה צולל למטה, וכל הממון הרב הזה ירד לטמיון. איך הוא צריך להגיב? או יותר נכון, איך אסור לו להגיב? אפילו נטלו כיס של זהובים שלו וישלחו בפניו לים, לא יחלימם. קודם כל, אסור לו לבייש אותם או לומר איזושהי אמירה שממנה תשמע ביקורת כלפיהם. כל שכן לא, תגיד, השתגעת, אתה לא נורמלי. אסור. ולא יצער בפניהם, זה עוד יותר קשה. לא רק שאסור לו לדבר, אסור לו גם להיות להיראות מדופרס. כאילו, אתם אשמים בזה שהמצב רוח שלי עכשיו הוא ככה. גם זה. צריך להיות מלאך כמעט. ולא יכעוס כנגדם, אסור לו לכעוס. להגיד, מה כל החיים שלי עבדתי על זה, הרסת לי את החיים. אלא יקבל גזרת הכתוב וישתוק. זה נקרא כיבוד. ועד אחד מורם, אפילו היה לובש בגדי חמודות, ויושב בראש בפני הקהל, ובא אביו ואימו וקראו בגדם ויקרו בראשו וירקו בפניו. לא יחלימם, תראו לעצמכם אחד רע, מגיש מועמדות לחברות בסנאט. כן? והוא מזמין את כל החברים שלו ואת כל המשפחה, ויש שם את כל עמי ומי. הוא עכשיו, זה אירוע מאוד חגיגי, הוא הולך עכשיו להציג להיות קנדדית. לא יודע מה. באים ההורים שלו, תולשים לו את העניבה, נותנים לו סתירה, יורקים עליו, באמצע, בפני כולם, מה הוא צריך לעשות? מה אסור לו לעשות? לא יחלימם, כלומר לא יבייש אותם, תגידו, השתגעתם, מה אתם עושים? אלא ישתוק ועירה ויפחד ממלך מלכי המלכים שציווהו בכך. עכשיו הרב לא מסביר, שאילו מלך בשר ודם גזר עליו דבר שהוא מצער יותר מזה, לא היה יכול לפרקס, כי המלך היה מורד אותו, כן? לא היה מפרקס בדבר, קל וחומר למי שאמר והיה עולם כרצונו. אתם מבינים, דוגמאות הסף האלה הם כמובן זה לא דברים שקורים, הורים נורמליים לא זורקים את כל הרכוש של הילדים שלהם לים, לא משפילים אותם בפומבי, כי... זה... אבל אפילו אם יקרה דבר כזה, זה מה שצריך להתנהג מבחינת... איך פרקטיקלי צריך לקיים את מצוות כיבוד ומורה אבאים. בואו נראה פה, אני לא בטוח שנספיק לראות את הכל, אבל בואו נראה כמה וכמה דברים נוספים ככה במהירות ואיכשהו נסיים את זה. עכשיו האבא אומר ככה, הלכה למעשה, יוצאים כאן של ההורים, הילדים חייבים לכבד אותם באופן בלתי מסויג, נכון? ההורים יכולים להשתמש אם זה לא נכון. כאילו להגיד לילדים, תראו, אתם חייבים לכבד אותי, לא משנה מה אני אגיד לכם, תכבדו אותי, נכון? אף על פי שבכך נצטבנו, אסור לאדם להכביד עולו על בניו ולדקדק בכבודו אמהם. למה? שלא יביאם לידי מכשול, אלא ימחול ויתעלם, שאף שמחל על כבודו, כבודו מחול. כן? האבא והאמא יכולים להיות כאלה פתאום, תראה, אתה עובר על ההלכה, אסור לך להתווכח איתי, אסור לך להגיד לי, זה יותר מדי, זה אתה לוחץ, אפשר להעביר. כלומר, אבל זה הפריבילגיה ששמורה להם. זה לא תביעה שאנחנו כילדים יכולים לתבוע מהם. אבל הרב גם רק אומר, אתם כהורים, תשתדלו להתנהג בצורה נכונה ולא להכניס ללחץ. והמכה בנו גדול מנדים אותו, שהרי הוא עובר על לפני עיוור לא תיתן מכשול. צריך לדעת, אסור להכות אב ואם. זה גם כן הלכה. מכה אבי ואמו מות יומת. מה זה מכה אבי ואמו? הכאה זה לא סתם ספירה, אלא הכאה זה חלילה מצב של מכה שגורמת להוצאת דם. אם יצא טיפה דם, זה עונש מוות. אם חלילה, אדם יקע את אביו או את אמו.
באמת יש שאלות הלכתיות מאוד לא פשוטות בעניין הזה, מה קורה עם האבא או האמא נמצאים במצב, הם חולים, וחייבים להקיז להם דם או לעשות להם ניתוח, ואין אף אחד, המנתח הכי טוב בעיר זה הבן שלהם. אסור לו להוציא טיפת דם מאביו או מאמו, אז זה באמת בעיה. אז קודם כל, במקרה כזה דואגים שמישהו אחר יעשה את הניתוח, אם אין אף אחד אחר, אז זה אפשרי כדי להציל חיים, אם זה כרוך בהצלת חיים, אבל אם לא זה ממש בעיה. עכשיו מה קורה אם חלילה במצב של חינוך, צריך לפעמים לשים ילד במקום. אז בדרך כלל זה נעשה בצורות שלא מגיעות להרמת ידיים. אבל אם צריך לפעמים, חוסך שבטו שונא בנו. זאת אומרת, לפעמים יש מצב שהילד עושה דברים יותר מדי מסוכנים ומטורפים, וההורים חייבים לשים אותו במקום. לפעמים זה בסדר לתת לו סתירה. עד גיל מסוים. זה מה שאומר כאן. המכה בנו גדול, מנדים אותו. למה? כי מה קורה? כשנותנים לך מכה, ולא משנה באיזה גיל אתה שולח יד להתגונן. עכשיו, תאר לעצמך שאתה שולח יד, ואבא ואמא שלך באים לתת לך מכה, ואתה שלחת את היד, והמכה יותר לא חזקה, ויצא להם דם. אז אתה גרמת, כלומר, אז מה שקרה פה, הוא אומר פה, אל תקה את בנך הגדול, כי הוא יכול באופן אינסטינקטיבי להתגונן, ואז אתה מכשיל אותו בלפני עיוור לא תיתן מכשול. לכן, אסור להכות בנו גדול. זה הלכה מאוד מעניינת. הלכה היום, מי שנטרפה דעתו של אביו או של אמו, השתגעו, ויש להם דרישות בלתי סבירות, בקשות בלתי סבירות, הם לא שפויים בדעתם. משתדל לנהוג עמהם כפי דעתם עד שירוחם עליהם. תזכרו, אסור לו בשום פנים ואופן להגיד לו, אבא אתה טועה, אל תעשה ככה, תעשה ככה, אסור. אז מה עושים? הם עושים דברים חסרי אחריות, הם נטרפה דעתם. אז הוא צריך לעשות המון המון מאמץ, להשתדל לנהוג עמהם כפי דעתם עד שירוחם עליהם. כלומר, אם הבעיה היא בעיה זמנית, טמפרארי כזה מצב, אז הוא יחכה שהם יחזרו לאיתנם. ואם אי אפשר לו לעמוד, מפני שנשתתו ביותר ולא נראה שהם הולכים להחלים מזה, יניחם וילך לו, אסור לו להיות איתם, כי זה יכשיל אותו כל הזמן, כל פעם נגיד להם, אל תעשה ככה, אל תעשה ככה, אסור לו, אז אסור לו לעשות את זה, אז הוא צריך לעבור דירה, פשוט מתרחק מהם. אבל הוא חייב לדאוג להם, לכן יצווה לאחרים להנהיגם כראוי. הוא צריך למנות מישהו שיטפל בהם, כי המישהו הזה, המטפל הזה, זה לא הוא. ולמטפל הזה, המטפל הזה יכול להגיד להם, תעשה ככה, אל תעשה ככה, אבל לא, בתור בן אסור. איי, טוב, אני לא יודע, אני רוצה להספיק לגמור את הכל, אבל ייקח לנו עוד 5 דקות, זה בסדר? יש לנו 5 דקות, 15 דקות. לא יותר מ-10, בלי מדו. כן. באופן פרקטיקלי, כשקוראים למישהו בתורה, כן. איך... זה כבוד אביו. פה מותר להגיד, כי זה כבוד אביו. הוא מתהדר בכבודו של... הוא מתגאה, זה אבא שלי. זה בסדר. אני מגיע לאבי מורי. נכון. שאלה שלא קשורה למה שדיברנו, אני מניחה שאולי זה יבוא אחר כך, אבל זה מאוד פרקטי, במיוחד בימים שלנו. מה עושה ילד שאבא שלו אומר ככה ואמא שלו אומר ככה? עוד רגע, זה בהלכות הבאות. הממזר, חייב בכבוד אביו ומורו, אף על פי שהוא פטור על מכתו וקהילתו. אני אסביר, עד שיעשה תשובה. נסביר. אמרנו שלכבד את ההורים זה unconditional, זה ללא תנאים. הדבר הכי נורא שהורים יכולים לעשות לילדים שלהם, זה להביא אותם לעולם בתור ממזרים. זה הדבר הכי נורא. וזה ההורים עשו את זה. כלומר, חלילה, אם ילד נולד מקיום יחסים של אח ואחותו, כן? אז הילד הוא ממזר, אבל הם ההורים שלו. הוא חייב לכבד אותם בכל הדברים, למרות שהם גרמו לו נזק שלא יתואר. הוא יהודי ממזר, הוא לא יכול להתחתן עם יהודיה, הוא יכול להתחתן רק עם ממזרת. וזה זה, זה נזק שאי אפשר לתקן אותו. זה יותר גרוע מ-child abuse, ממה שאתם לא רוצים. זה נזק רוחני. ואף על פי כן הוא חייב. הילדים מהשני ממזרים נשארים ממזרים או שהם יהודים? איזה ילדים? שני ממזרים שהתחתנו. כן, הם ממזרים והילדים שלהם ממזרים לדורות. אז אתה לא עשה עוד דור? לא. זה בעיה נוראית הדבר הזה. אדם שקיים יחסים עם אשת איש והביא ילד לעולם. וכולם יודעים, גם הילדים. כמה כאלה שלא יודעים? זה לא משנה אם הם יודעים או לא יודעים. אז מה עושים היום? אנשים יכולים להתחתן עם אנשים והם לא... לכן בודקים. לכן בודקים, מאבא, מאמא. כמה שאפשר עושים. עכשיו תראו, כאן יש בחלק השני של הדברים, של ההלכה הזאת, יש דברים שקשורים אלינו, לדור שלנו, במצבים רבים. אפילו היה אביו רשע ובעל עבירות, מכבדו ומתיירא ממנו. תראו לעצמך, זה קורה הרבה. שיש בן צדיק,
שעושה מצוות ורוצה ללמוד תורה ורוצה לעשות את רצון השם, ויש לו אבא רשע, אבא שמחלל שבת ואוכל חזיר ועושה כל דבר נגד התורה. עכשיו הוא יודע, האבא יודע שיש בורא לעולם, הוא עושה את זה בכוונה. זה נקרא רשע. עכשיו, האם בן של אדם רשע צריך לכבד את אבא שלו? התשובה היא כן. אפילו היה אביו רשע ובעל עבירות מכבדו ומתיירא ממנו, כלומר כל דיני כבוד ומורא רלוונטיים. עד כדי כך, שאם ראה הוא עובר על דברי תורה, אם הבן רואה את אבא שלו עובר על דברי תורה, עובר על הלכה בתורה, נגיד הוא עושה משהו שאסור בשבת, לא יאמר לו, אבא עברת על דברי תורה, זוכרים? אסור לבן להגיד לאבא שלו, אתה צודק או אתה טועה, אפילו לא בדברי תורה. לא יאמר לו, אלא יאמר לו, אבא, כתוב בתורה כך וכך, כאילו הוא שואל ממנו, ולא כמזהירו. הוא לא בא אליו בביקורת, שמע, אתה עושה נגד התורה. הוא אומר לו, אבא, בוא רגע נלמד ביחד את הקטע הזה. ואז הוא יראה, הוא יבין לבד שהוא עושה. אבל הוא לא משמיע ביקורת גלויה כנגדו. עד כדי כך. וזה כל כך רלוונטי לדור שלנו, יש לנו הרבה מאוד מצבים של אנשים שהם בעלי תשובה. והם רוצים הכל, והם באים להורים שלהם ומעליבים אותם. והם פשוט לא למדו בעולם את הדברים האלה, מעליבים אותם. הם אומרים, אמא, אני לא יכול לאכול במטבח שלך, זה טרף. את לא שומרת כשרות. אני לא יכול לבוא לכם בשבת. זה נכון שהוא לא יכול לאכול, אבל אסור להגיד את זה. אסור לו לפגוע חלילה בהורים שלו, בשום אופן שהוא. אסור להגיד להם, הלכות כיבוד הורה, אשרי מי שלא חמה, אתם מבינים עכשיו את העוצמה של זה, כמה זה דבר קריט. ואם אבא כזה היה מסודר לבנו, עם מה? עם אבא כזה, כן. היה מצווה לבנו לאכול טרף, למשל. רגע, כבר מגיע לזה, זה ההלכות הבאות. תראו את ההלכה הבאה, מי שאמר לו אביו לעבור על דברי תורה, הנה מה שאלת, כן? מי שאמר לו אביו לעבור על דברי תורה, בן שאמר לו לעבור על מצוות לא תעשה, שזה חמור, כאילו הקדוש ברוך אומר לא תעשה ואבא אומר כן תעשה, או אפילו לבטל מצוות עשה, אפילו של דבריהם, כלומר לא רק מדאורייתא, גם מדרבנן, הרי זה לא ישמע לו. בעניין הזה הוא לא חייב לשמוע לו אביו שלו. עכשיו הוא לא אומר, אני לא שומע לך, זה פשוט לא עושה את זה. לא ישמע לו, הוא לא מחויב בעניין הזה לשמוע לו. שנאמר, איש אמו ואביו תיראו ואת שבתותיי תשמרו, כולכם חייבים בכבודי. כלומר, ההורים לא יכולים לנצל את זה שהקדוש ברוך הוא אמר לילדים לכבד אותם, כדי שהם יגידו דברים נגד רצון השם בעצמו. גם במקרה כזה, אתה לא מעליב אותו, אתה לא פוגע בו, אתה לא אומר לו, אני לא עושה, אתה יודע שאני דתי, אני לא עושה. לא אומרים דברים כאלה, פשוט לא עושים. בנימוס. עם כבוד, עם רספקט, אבל לא עושים נגד דברי תורה. כלומר, האבא לא יכול לבקש מהילד לעשות דבר שהוא מנוגד לתורה. עכשיו, מה קורה אם יש מצוות כיבוד אב ואם ומצווה שאתה צריך לעשות? תראו, יש פה רק עוד שלוש הלכות, מי שחושב שזה... בסדר? אמר לו אביו, השקן עם מים. או כל בקשה אחרת, זו דוגמה. אבא שלא מבקש ממנו משהו. ויש בידו לעשות מצווה. אם אפשר למצווה שתעשה על ידי אחרים, תעשה ויתעסק לכבוד אביו. שאין מבטלים מצווה מפני מצווה. מה זה אומר? יש מצוות חשובות למשל, כמו חלילה לוויית המת. זה מצווה גדולה של חסד. או הכנסת כלה להבדיל. אדם בדרך לחתונה של חברים כדי לשמח אתם לכלה. לא כדי to have a party and to have a good time. באמת, לשם שמיים רוצה לקיים מצווה, זו מצווה גדולה מאוד ללכת לחתונה ולשמח אותם וכלה. עכשיו הוא בדרך לחתונה. אבא שלו מתקשר אליו, אומר לו, תשמע, יש לנו איזו פגישה משפחתית, מאוד חשוב לי שתבוא, גם אני רוצה שתסדר לי איזשהו משהו, עכשיו. עכשיו אם הוא ישמע לאבא שלו, הוא מבטל את החתונה. הוא לא הולך ל... אז במקרה כזה, הוא צריך לשמוע לאבא שלו, בתנאי, כלומר לבטל את כל הכוונות התוכניות שהיה לו, בתנאי שיש מישהו אחר שיכול לעשות את זה, את המצווה הזאת. נגיד, צריך עשרה למניין בבית כנסת. הוא כבר התפלל מנחה, מבקשים ממנו להתפלל למניין, כן, להצטרף למניין. ואבא שלו בדיוק מתקשר אליו ואומר לו, אני רוצה שתבוא עכשיו. ואם הוא ילך עכשיו, הוא לא יצטרף למניין. אם הוא יכול לארגן מישהו אחר שיצטרף למניין במקומו, זה נקרא שהמצווה יכולה לעשות על ידי אחרים, אז שיארגן מישהו אחר וילך לקיים את מצוות אביו. אם לא, אז הוא צריך להגיד לאבא שלו, תראה, עוד 10 דקות. אני בא, רק יש לי עכשיו משהו דחוף שאני צריך לעשות, מצווה שאני צריך לעשות, זה בסדר, זאת אומרת, זה הכלל. עוד פעם, אמר לו אביו השקן עם מים ויש בידו לעשות מצווה, אם אפשר למצווה שתעשה על ידי אחרים, תעשה ויתעסק לכבוד אביו, שאין מבטלים מצווה מפני מצווה מהמצווה של כיבוד הורים קודמת. ואם אין שם אחרים לעשותה,
יתעסק במצווה ויניח כבוד אביו. יניח אין הכוונה לא יעשה, אלא ישה את זה. יגיד לו עוד מעט, כן? שהוא, למה? שהוא ואביו חייבים בדבר המצווה. ותלמוד תורה גדול מכיבוד אביהם. מה זה אומר? אם יש למישהו שיעור קבוע, למשל ביום שלישי פעם בשבועיים. שיעור תורה. ואבא שלו, אמא שלו, מבקשים ממנו היום בדיוק לבוא. לא היום. או אחרי השיעור. יש שיעור תלמוד תורה גדול מכולם. גדול ממצוות כיבוד אב. הלכה י"ד. מה קורה אם יש קונפליקט בין האבא לבין האמא? מה זה קונפליקט? שניהם מבקשים, הוא צריך לכבד את כל אחד מהם, נכון? עכשיו שניהם מבקשים ממנו באותו זמן לעשות משהו. אז מה עושים? אמר לו אביו השקני מים, זה דוגמאות, השקני מים. ואמר לו אמו השקני מים. מניח כבוד אמו ועוסק בכבוד אביו, תחילה. כלומר, הוא יגיד לה עוד מעט, אני כבר אביא לך, כן? אבל קודם אני צריך ללכת לאבא. למה? מפני שהוא ואמו חייבים בכבוד אביו. זה אותו עיקרון, זה כמו שאתה וההורים שלך חייבים במצוות התורה, לכן אם יש מצווה, אז גם אבא שלך מחויב במצווה הזאת. אותו דבר כאן בעניין הזה, אמא שלך מחויבת לכבד את אבא שלך, ולכן זה לא לבטל את רצון האם, אלא להגיד לה, עם כל הכבוד הייתי עושה לך את זה עכשיו, אבל תני לי עוד 10 דקות, או לא יודע כמה זמן שזה לוקח, כן? ואז... בינו לבין עצמו. בינו לבינה הוא חייב לכבדה, אבל... היא חייבת לכבדו. זה, בהיררכיה זה כך. הלכת את וב, זה הלכה האחרונה פה. חייב אדם לכבד את אשת אביו, אף על פי שאינה אמו, כל זמן שאביו קיים. למה? למה הוא חייב לכבד את, כבוד, את אשת אביו? הוא לא קשור אליה. שזה כבוד אביו. שזה בכלל כבוד אביו. שהוא מכבד את אשתו. וכן מכבד בעל אמו. אותו דבר, אם אמא שלו התחתנה פעם נוספת, הגבר הזה לא אבא שלו, אבל זה בעלה של אמו, הוא חייב לכבד אותו. כל זמן שאמו קיימת, אבל לאחר מיתתה אינו חייב. אם האבא או האמא מתו, אז הוא לא חייב לכבד את אשת האב או את בעלה של האם. ומדברי הסופרים, שיהיה אדם חייב בכבוד אחיו הגדול ככבוד אביו. למה זה מעניין? זה מדברי הסופרים, זה לא מדין תורה. לא יודע. כתוב פה ככה. כתוב בתורה, כבד את אביך ואת אמך. והוו בא לרבות. ואת, זה בא לרבות את אחיך הגדול. שוב, העיקרון הוא הרול מודל. כי ילד קטן מסתכל על אבא שלו ועל אמא שלו בתור וואו, אבל גם האח הגדול שלו הוא הדוגמה. כן? לכן חייב לכבד. זהו, מה שראינו פה היום, זה שכיבוד הורים זה לא דבר של מה בכך בכלל. ושיש לו הלכות, הלכה למעשה, גם לאנשים מבוגרים. כי אדם חייב לכבד את הוריו בין בחייהם ובין לאחר מותם. ויש פה הלכות פרקטיות שכדאי ללמוד אותם, לאמץ אותם הן לעצמנו והן לילדינו ולנכדינו. צריך ללמד אותם לטובתם. כי זה לא בשביל הכבוד של ההורים, זה בשביל ההתפתחות הנכונה של המכבד. זה לא בשביל מי שמכבדים אותו, אלא בשביל המכבד בעצמו. אז אלה הדברים, כן. לא אני אומר השאלה שלי. מה? וזה מאוד נפוץ היום, במיוחד כשההורים גרושים. מה עושים ילדים שאבא אומר להם לעשות ככה ואמא אומרת להם לעשות ככה? מה זה ככה וככה? דברים אחרים לגמרי, דברים הפוכים. רגע. מה זה רוצים? תראו, ילדים לא צריכים... כן, אבל דברים אחרים. ילדים לא צריכים לעשות מה שההורים שלהם אומרים. ילדים צריכים לעשות מה שנכון. רגע. אנחנו מדברים פה על מצב שבו גם ההורים, גם אם הם גרושים, הם שומרי תורה ומצוות. הם לא אומרים דברים שהפוכים, שנייה, שהפוכים מדברי תורה. ולכן, קודם כל, למה ילד צריך לשמוע להורים שלו? כי ההורים שלו הם הכי אלה שמופקדים על חינוכו וגידולו בדרך האמת. עכשיו, בדרך כלל צריכה להיות הסכמה ביניהם. אם הם מסוכסכים בינם לבין עצמם, הם יכולים ליצור מצב שבעצם הם נשתמשו בילדים בתור כלי לניגוח. ולכן, זה... עכשיו, ילד צריך להיות, אם הוא קטן אז הוא קטן, אז הוא לא יכול, אבל אם הוא קצת בוגר ויש לו שכל והוא מבין את העניין הזה, אז הוא צריך לעשות מה שנכון. הוא לא צריך להיות כלי משחק בידי ההורים שלו. הוא צריך לשמוע להורים שלו כשההורים שלו מדריכים אותו בדרך האמת. אבל כל מיני קפריזות שאבא אומר לו ככה והאמא אומרת לו ככה, כדי ליצור סכסוק, צריך לקחת את כל זה בחשבון. בסדר, אפילו נתתי דוגמה של הורים גרושים, אפילו לא הורים גרושים, אפילו אני רואה בבתים שההורים חיים ביחד, אבל שוב, הם משתמשים בילדים. אז זה בעיה, זה בעיה. נכון. שההורים הם מעוותים ומשתמשים בילדים בצורה לא צודקת, אז זה בהחלט בעיה.
זה בהחלט בעיה. במקרה הזה כזה צריך לשאול, צריך להבין, אם זה שאלה ספציפית להתנהג היום, פעם אחת, כך או אחרת, אז צריך לשאול בעניין הזה רב, מה עושים? מה עושים? האם ההנחיה הזאת נכונה, צודקת, מקובלת, ראויה או לא? צריך לשקול את זה בקונטקסט הנכון. טוב, אלה הדברים להיום.